שתיים, שלוש, שגר. בוא נשגר את השיגור לשידור, ליל שישי, פרשת משפטים, ערב ראש חודש אדר, שיבוא עלינו לברכה, להצלחה ולישועה קרובה בעזרת השם. טוב, בואו נראה, אנחנו פה. יש שידור ויש שיגור ויש שיעור. אבל השאלה אם יש מישהו בבית. יש מישהו בבית? בואו נראה. מפתח הגאולה. יש מישהו שנמצא על הקו? האמריקאיות תמיד ראשונות אצלכם. השעה היא שעה טובה. טוב, מי איתנו על הקו? אני אומר, אלה שנמצאים פה, אז תעברו למפתח הגאולה. פה אין צופים, יש צופיות, עין לציון צופייה. בעזרת השם, מה השעה אצלכם? 6:30, 6:20. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו יוצאים לדרך, פרשת משפטים. מכיוון שליל שישי הוא לילה יקר, וכל דקה של תורה בשעות האלה אין להם מחיר. זאת אומרת, בבורסה זה נקרא הכי גבוה. בבורסה שלהם, ואין מחיר. להבין... מה זה שווה בכלל שיעור של ליל שישי? אז קודם כל שתדעו, אנחנו חוזרים עכשיו מהר ציון, ושם האורות גבוהים מדי בשביל לחבור ולנחות פה. אבל אנחנו נשתמש באורות האלה, בכוחות האלה של דוד המלך, של הר ציון. קודם כל להסביר כמה דברים על משפטים. אני בשיעור משלשום, לא מאתמול, הבטחתי שאני אעשה המשך ולא סתם השארתי את זה לליל שישי. חשבתי עוד לדבר על זה בהר ציון, אבל שם אתם יודעים יש הפרעות, שולחים שם אנשי שבק, מחופשים לרבנים ורבניות, שבאים לקלקל ולהפריע. ממש אנשי שבק. אולי חלקכם מכירים או יודעים, אבל לא משנה, זה ההפרעות מבחינתי, הם תמיד להראות לי שאני עוסק בקדושה. והיא לכך ובהתאם לזאת, אנחנו נדבר קודם כל על העניין של המשפטים, נדבר על הרעיון שעומד, נדבר גם על הדברים שקורים כרגע. אבל לפני שאני מתחיל, אני רוצה להראות רגע משהו שאתם לא, אי אפשר להבין אותו בכלל, מה שקורה פה. ואני יכול למנות סדרה של 10 דברים פשוטים, שבעצם הכתובת, כשאומרים, אתם יודעים, היה אצל מלך נבוכדנצר, ואצל אלכסנדר, וכל מיני מלכים, ששלטו בפרס, אז היה, אצל הנביא דניאל, יצא יד, וכתבה על הקיר, מנה מנה, תלה ופרסים. וכולם נכנסו לחרדה, ראו, כולם ראו, המלכים, העם ראו, קיר ענק, יוצאת יד שכותבת. והם הבינו שזה משהו משמיים, וקראו לדניאל שיפתור להם את זה. מאותו אירוע, לא נכנס אליו כרגע, אז כתוב שהעזרה, אז משתמשים בביטוי הזה, הכתובת הייתה על הקיר. זאת אומרת, הכתובת הייתה על הקיר שתוכל להשתמש בה לעזרה שהזהירו אותך. זאת אומרת, זה ככה משתמשים בסלנג של הדיבור או של להבין משהו. זאת אומרת, הכתובת הייתה על הקיר. עכשיו, כשרוצים להבין את הרעיון
עומד כאן אצלנו, אז פה לא רק שהכתובת הייתה על הקיר, היא כרגע על הקיר. הקיר של היום זה מסך. ומסך והדברים האלה שהמסכים שבעצם העיתונים או מה שאתם רוצים או גם הכתובת על הקיר שאתם רואים את כל אלה שאתה נוסע ברחובות ורואה את הפרסום, זאת אומרת הכתובת לא הייתה על הקיר, היא גם הייתה על הקיר, אבל עכשיו היא נמצאת על הקיר, כולם רואים וכולם בקומה. מה הקטע? ואני עכשיו אקריא לכם שלושה דברים שמתפרסמים בשבועות האלה, בימים האלה, בתוך המערכות שלהם. הראשון, יש, בלי שיכנס לקיר של חיים עיקר, תעשו אגב, תעלו את השידור הזה לסטורי, אל תתרגשו מהשעה. כולנו יודעים, קודם כל אתם זקים יהודי אחד, עולמות שלמים. ותיכנסו גם, עדיף שתיכנסו אלה שפה באתר הרגיל, תיכנסו לאתר מפתח הגאולה, תראו את זה בחזית רחבה יותר, ויהיה לכם יותר קל לצפות מאשר ככה שזה נמצא פה. כי הפיסטוק באתר הזה עושה את המגבלות שלו. אז אני מציע, תעברו ותעלו לקיר שלכם, מה שנקרא לסטורי שלכם, תרשמו את ה... תעלו את זה, תרשמו מפתח הגאולה, אתר מפתח הגאולה בפיסטוק, יעלה לכם. עכשיו, אז מה העניין של הכתובת תלויה, זאת אומרת, כתובה על הקיר? שימו לב, היום אתה פותח עיתון, אתה פותח, נגיד, יש מה שנקרא ערוצים, לא סתם נקראים ערוצים, כי הם מלשון עריצות. ערוץ, מלשון עריצות. כשאני בעזרת השם, כשהשם ייתן לנו, בעזרת השם בקרוב, אמן, לפתוח, אנחנו לא נקרא לזה ערוץ, אנחנו נקרא לזה אפיק. כי באפיק המים זורמים. פה בערוץ זה עריצות, זה שקר. אבל תראו, דווקא בערוץ השקר פרסמו את האמת. ואף אחד לא מתייחס. הם כותבים כותרת עיתונאית. הנה, עכשיו התחילו עם החבלות, אני אומר. כותבים כותרת עיתונאית שבה כתוב ככה. המשקיעים, זאת אומרת, כל מנהלי המניות, קופות הגמל, החברות ההשקעה, קיבלו מידע מוקדם שהולכת, קיבלו את זה קודם, קיבלו מידע מוקדם כמה שבועות קודם, אולי חודשים, אולי שנה קודם. זאת כותרת, שהמשקיעים הגדולים, מנהלי קופות הגמל, קיבלו מידע שבשמחת תורה תפרוץ מלחמה או חרטת מלחמה. ונא לנהל את התיקים בהתאם, אל תדאגו, במלחמה הזאת יהרגו כמה עשרות אלפי ישראלים, אבל היא בשליטה, כי זה רק עיר מחורפנת בעזה, שאין לה לא שדות תעופה, לא צוללות, לא אטום, יש לה כמה אנשים צולעים עם קביים וכיסא גלגלים שהולכים לרצוח אלפי אנשים, במיוחד אם הם ילדים או נשים. זאת אומרת, המודעה, הכתבה קיימת, אתם יכולים לראות, תיכנסו לקיר של חיים עיקר, תגוללו, תראו את זה. כתבה באפיק שלהם, בערוץ שלהם. זאת אומרת, שהכתובת הייתה על הקיר והכתובת על הקיר. כותבים עוד, אנחנו יכולים לראות, אני בהרבה מקומות, המאבטח הראשי, הקב"ט, קצין הביטחון, מעלה רעיון אישי שהזהירו אותו שבוע לפני. כתבה אחרת, קשב, אחד שמקשיב לשידורים של החיזבאללה, אומר, מזהיר, מטריע, הולכת להיות מלחמה. כולם,
כולם יודעים שגם התצפיתניות הזהירו, וגם הם בכותרת, הכתובת הייתה על הקיר. ויש לנו כל כך הרבה ראיות, וגם חבר כנסת בשם אלמוג כהן אומר, יש לי כאן פרשיות מזעזעות שידעו ושמחפים עליהם. איכשהו הוא סיים את המשפט, חוזר הביתה, קבל טלפון מהמשטרה, הוא חבר כנסת עם חסינות, והוא מדם ליבו צועק שהוא רואה את השחיתות שהייתה שם. זאת אומרת, השחיתות היא מנהלית, זה לא שחיתות שמישהו גנב, זה שחיתות, אני מתכוון בתת ובב ותף, שחיתות. השחיתות ששחטו היו ידועות מראש, זאת אומרת, הזהירו שהולכים לשחוט ממש. ומעורבים פה הרבה בכירים, אבל הוא מנוע להגיד את השמות. הוא רק מבקש שיתנו לו את הרשות. בכנסת, הוא נועם בכנסת. בחרת את כנסת. ואז הוא קבל טלפון איך שהוא מגיע הביתה, ואומרים לו, בוא לחקירה בלהב ארבע חרטות, והכל שם תיאטרון. אומרים לו, תשמע, לפני 15 שנה עשית איזה משהו, אנחנו קוראים לך לחקירה. הוא חבר כנסת עם חסינות, היה צריך להסיר לו תוך שעה או שעות את החסינות, כי אחד החרטות הכי גדולות שיש פה, שהם שולטים פה מעל החוק, זה ביטחון המדינה. ביטחון המדינה, תבינו איך זה עובד. כששופט, כל שופט בעולם התחתון, שהוא ביניהם נקרא על יוון, אז שופט שתדעו, מגישים, נכנס אליו ללשכה, נציג של משרד הביטחון, אומר לו, בתיק הזה עשה ככה וככה. זה ביטחון חרטת מנידה. השופט, לפי החוקים שלו, כשמדובר בביטחון חרטת מנידה, חייב או להקפיא את התיק, או להעביר להם את האיש הנאשם בחקירה. ומי שככה, השופט חותם אוטומטית. זאת אומרת, אין פה כבר משפט צדק. ראינו את זה כבר הרבה מקומות. כי ביטחון, הרי כל העניין שהם עושים לנו, כולל הזרקיה והמטושים, למען ביטחונך, הם לקחו את המילה ביטחון, ומשתמשים בה כמפתח לקלוא, להרוג, להרוס, בלי שאנשים עושים שום דבר למה שעושים להם. למען ביטחונכם, אז מה אתה תלך, תגיד, רגע, זה פוגע בביטחון המדינה, חבר כנסת, הולך צועק, יש פה פרשיות חמורות, ואני רוצה לפרסם אותן, אבל אני מנוע. אז מה עושים לו? בלילה אחד, שופט מוריד לו את החסינות, בלילה אחד הוא נחקר, בלילה אחד על פרשייה שלו אישית, שבכלל לא היה לו כלום, לפני 12 שנה. אז אתם רואים את הקאג'בי, אתם רואים את הטרפת, טמטמת, שנמצאת פה לאור היום. אבל מה, תכף אני אגיד לכם מה זה בא להגיד. עכשיו, חברת כנסת שנייה, קוראים לה טלי גוטליב. טוב, מכיוון שהיא מקורבת לביוב, ומכיוון שהיא עורכת דין, ומכירה את החוק לפני ולפנים, ושופטים מכירים אותה, אז היא רק מקבלת איום מראש המוסד והשבק, וראש השבק, שהיא לא תצנזר, היא תוזמן לחקירה אצלה. הקג"ב עובד פעם שעות נוספות. עכשיו, זה קורה כאן, זה קורה כעת, זה קורה על אדמת ישראל, קורה, וכולם רואים, הכתובת לא הייתה כתובה על הקיר, אלא כתובה כרגע על הקיר. מחר או מחרתיים, כל אלה שיוכלו אותה, יגידו, אבל הזהרנו, חיים עיקר, אמר, הכתובת הייתה כתובה על הקיר, כרגע היא כתובה על הקיר, בעוד יומיים, עוד שלוש, תגידו, היא הייתה כתובה, הזהירו אתכם.
אבל אנשים לא רוצים להיזהר. אז קודם כל שנבין איפה אנחנו חיים. התשובה שלי, שאנשים אולי לא הבינו, שיש פה, זה לא, אתם יכולים להשתמש בכל השמות, אינדוס מחשבות, אינדוס מוחי, אתם יכולים לכתוב שזה כישוף, היפנות, אבל אני אגיד לכם, זה הכל ביחד, אבל הרי יש כמה מוארים שקוראים לעצמם מוארים. אנחנו יודעים שהבלעם הזגג החליט להזריק, אנחנו יודעים על שואב ועל הבתיג'וק ועל הקופים ועל הבבונים, שאנחנו יודעים שהם שולטים בעולם על רוטשי ילדים, על כל הרוקפלרים האלה, הם יודעים. אז אני שואל, יש כאלה אלף? הרי אתם, יש לכם אתרים, וכולם קונספירטורים, וכולם סבתות שהתחזו לסבתות, זאבים שהתחפשו לכלבלבים, וכל הדברים שאנחנו יודעים, שיש מלא מלא קבוצות, בטלגרם, בטלגרס, באינסטגרס, הכל בגרס, הרי כולם שם מסוממים בתכלס. הנה מה שכותב חיים היקר, קנו מניות, עשו הרבה כסף, זאת אומרת, לא רק שלא הפסידו מהמלחמה, שבדרך כלל שיש מלחמה, הבורסות צריכות ליפול. פה הבורסות קפצו. זאת אומרת, התוכנית פה כל כך מתוכננת, שהיא כבר לא... היא לא... זה שהממשלה תפוקה, כולם, אלה, אני מדבר על המוארים, יודעים. אלה שברחוב, אומרים, הייתה בגידה, הייתה איזשהו, מישהו בגד, יש מרגל. אתם לא מבינים שברמה הזאת זה לא מישהו בגד. הבגידה היא ביום שהכריזו על מנידת ישראל. הבגידה האמיתית היא ההכרזה שלה. זאת לא ארץ שקמה מתיישבים, שקמו והקימו לעצמם, לפי תורת משה, וחזרו לארץ אבותיהם, אלא התקומה שקיימת פה, זו תקומה של, מה שנקרא, של האומות, שאלה שהחליטו להוריד אותנו, למכור לנו את השקר, כי הם הבינו שבהשמדה המונית זה לא הולך, כי גם אם לקחו מתוך 10 מיליון, אז הם יצליחו להרוג 6 מיליון. והבינו שזה כבר, זה לא היה רק בשביל להרוג אותם, זה היה בשביל לעשות ניסיונות בבני אדם, בשביל שהם יוכלו לפתח את כל הטלפונים שאנחנו היום משתמשים בהם, וכל מה שנקרא טכנולוגיות. עכשיו, צריכים להבין, כל הממשל שלנו הוא בובטרון, הוא פשוט בובות בתיאטרון. כי כל מה שאנחנו יודעים, או חושבים שאנחנו יודעים, הוא שקר מקצה לקצה. מכיוון שאי אפשר להגיד שקר מקצה לקצה, חייבת להיות בו בין 10% ל-20% של אמת. כל השאר זה שקר. עכשיו, כשאתה בא ולוקח ורואה שהשקר הפך לאמת, גם בעיני המוארים, המתעוררים, האלה שיודעים, הקונספירטורים, השדרנים, זאת אומרת, כל מה שהם עושים, הם לוקחים את האמת האמיתית, מעלים אותה וכותבים, תראה, אומרים, למשל, איזה מישהי עכשיו כתבה, חייל הביא את הרכב שלו, גנבו לו אותו שם בעזה, לוחם, עצרו אותו למחרת. למה עצרו אותו? כי הוא הולך, הגיש תלונה, גנבו לי את הרכב בעזה. זאת אומרת, אפשר לגנוב רכב בעזה? זאת אומרת, אז זה או מישהו מכאן שגנב לו, או אחד הגנבים הרגילים שמעזה, שגונבים פה גם ככה את רוב המכוניות. הכל באישור. הרי יש לכם פה צבא חכם. איך מחמוד ברח כותב? צבא קטן וחכם. אז יש פה צבא שלא רוצה להגיד מה באמת יש פה. יש אנשים נפלאים ויש חיילים נפלאים, אבל הם לא יכולים לעשות כלום, כי הצבא בנוי על פירמידה.
הוא בנוי על דרג הפיקוד שמקבל החלטות. ודרג הפיקוד שקיבל החלטות לחסל אותם, בלי שהם מודעים לזה, אחרי שהוא הזריק להם, והוא כבר חיסל 50% מהכוח הפוטנציאלי שהיה בהם, אבל הם לא רוצים להאמין לזה. הם לא רוצים, כי מי שאומר שהזריקו לו והרגו אותו, שניסו להרוג אותו, אבל למה? אז אתה שואל, אתה אומר, רגע, מי שמכיר את זה ממערכת ההסברה הרגילה, למשל, אני בטוח שהרבה ממכם נתקלו בזה. אחד הדברים שאתה בא ואומר למישהו, או לא עכשיו אפילו, כבר אז, אתה אומר לו, תראה, אני זוכר שבאתי ואמרתי להם, למה לא לעשות זריקות? ואני מביא להם ראיות והוכחות, איך אומרים, הוכחות חותכות, הכי חותכות בעולם. וכל מה שקורה שם, הם לא רוצים לשמוע, הם לא רוצים לדעת. הם לא רוצים להבין, כי הם לא מאמינים, או שהם לא יכולים להאמין, שזה משהו אחר, שמישהו רוצה לפגוע בהם. וכל השאלות היו, למה שמישהו ירצה לפגוע בנו? זאת אומרת, ובטח למה שהממשל ירצה לפגוע בנו? אבל אתה רוצה להסביר לו, אבל עד כאן הוא נסתם. זאת אומרת, יש שלב, ומהיר מאוד, שהם נסתמים. למשל, אני הבאתי, למשל, אחד הדברים שהבאנו, למשל, בתחילת החרטרונה, שהבאנו מסמכים ממשלתיים, שבו ב-2017, זאת אומרת, 3 שנים ביותר, לפני שהם הכריזו על חרטת מגפה, הבאנו מסמכים שמנהל הרכש הממשלתי הוציא מכרז למטושים לבדיקת COVID-19. עוד לא ידעו מה זה COVID-19, אבל זה היה השם. אז, ואתה מראה להם את המסמך, היה לי את המסמך האותנטי, פרסמנו אותו. מה שקרה שפרסמנו אותו, היוטיוב, הפיסטוק, כל מה שיכלו להוריד לנו, עשו לנו השתוללות, מחקו לנו את ה... ולא נתנו לנו כמעט לשדר. ברוך השם, השם עזר לנו והמשכנו. אבל שיראיתי את המסמכים האלה לאנשים ברחוב, אנשים שאתה מכיר, ואמרתי, תנו לי תשובה על זה. מאיפה הממשל ידע להזמין מיליונים של מיליונים של מטושים ל-COVID-19? 4 שנים לפני שכל העסק הזה התחיל. ומי מוכר את הזה? אח של בנט. הוא זה ש... אז עכשיו, זה לפחות מבחינת הראיה האותנטית הראשונה שמצריכה בתכלס בכל מקום נאור ועדת חקירה ממלכתית, נכון? לקחת את כל הפוגלמינים וההסתר ההפך מחיות ואת כל היצורים האלה ולשים אותם בשורה של 400 שופטים ושופטות. אין כזה דבר שופטת ביהדות. ואז, זה היה מינימום שצריך לעשות. תגידו, איך ידעתם, מישהו שייתן הסבר במשרד המחלות, איך ידעת להזמין 3-4 שנים לפני מטושים נגד COVID-19? מה, יש להם תחזית? כן, בטח שיש להם תחזית. הם מתכננים את המוות שלנו כבר שנים. והם מתכננים את המוות, והיום זה קורה לך מול העיניים. והם מקיימים פה את האג'נדה ש... מה זה אג'נדה? זה רעיון קיומי שמי שבא למאה, הוא גם בא לדעה, והוא יכול לעשות איתך מה שהוא רוצה, כל עוד את או אתה נותנים לו לעשות מה שהם רוצים. כי יש משפט בפסיכולוגיה שאומר, אף אחד בעולם לא יעשה לך מה שאתה לא תיתן לו לעשות לך. וזה חוק בעולם. אז אתה נותן לו לעשות לך. אנחנו כקולקטיב, כקבוצה, נותנים להם לעשות לנו את זה. אז מה עושים? אז קודם כל, עם ישראל צריך להבין שהכל נמצא בעולם הרוחני. ומה שאני היחידי בעולם שמסביר, שאין פה... אני רואה שולחים פוסטים, איזה רב אומר להם, תראו, מי שעשה תשובה, ינצל מ-15 ימי החושך. הבן אדם היה לו טלפון, קיבל טלפון מהמחלקה התכנונית של בורא עולם, ואמר לו שמי שעשה תשובה כבר בעבר, ינצל מ-15 ימי החושך.
לכתוב דבר כזה או להגיד דבר כזה, זה לא פחות מטומטם ממה שכותבים הצד השני לאותו מישהו שקורא את הכתובת שהייתה על הקיר או שנמצאת על הקיר ולא עושה איתה כלום. אז תדעו שברשת, בכלל ברשת, מה שנקרא רשת, זה מילה שנקראת מלכודת. רשת היא קודם כל מלכודת. ומכיוון שאתה נמצא ברשת, אז אתה חייב להבין. אני לא הייתי רוצה את כל הרעש והצלצולים האלה, את הפרסום, אילו לא הייתה לי פה שליחות, ואילו לא אמרו לי ללכת לפרסם אצלהם ממש. כנס ללא הנחש. הרי מי שיודע, כשמישהו הקיש אותו נחש, איפה נמצא הנסיוב? איפה נמצא התיקון? איפה נמצא, שזה הדבר הכי שאתה יכול להגיד שזה נקרא, עוד שאין מילה כזאת חיסון. זאת אומרת, הרי מה שקורה, כשמישהו מקיש אותו נחש, הוא חייב לתפוס את הנחש שהקיש אותו. ולמה הוא חייב לתפוס אותו? כי מאותו פה שהקיש אותו, הולכים ומעקרים, מוציאים את הארס, ואז מעבירים את הפלוס והמינוס שיוצר את השיתוק הזה בדם, ומזריקים או נותנים לשתות או בכל דרך אחרת של העברת הארס בשביל לנטרל את הארס של הנחש. אז מה המסקנה? שבלא הנחש זה שמקיש, בלא הנחש, הנחש יש גם את הנסיוב שמרפא. באותו מקום שהקיש, וזה מה שחיים עיקר עושה. אני נכנס ללא הנחש ומחפש לבודד, לא מחפש, מבודד את הארס שלו ומחזיר אותו חזרה שאנשים יתרפו. עכשיו, זה יותר גרוע מה שחיים מניסי ניסים כותב, זה לא רק מה שהטבילו אותם, יותר גרוע. הננוטכנולוגיה כבר נמצאת שמה, ושם זה יותר מה... כשאתה מכניס את הזרק יעל הגוף, אז זה צריך לעבור איזה תהליך של סינכרוניזציה, של להתאים את עצמו לזה. אבל כשאתה מכניס אותו לאיפה שהנשמה שלך, בתוך האף, פה זה הפתח של הנשמה, הם יודעים בדיוק איפה זה נמצא, וכשהוא מכניס לך את החומר הזה, זה יותר חזק מהזריקה. במיוחד צריך את זה לילד, לילדה, כל אלה שחטפו, וחטפו פה מיליונים, כי הם קנו מיליונים, השתמשו בהם. עכשיו תראו, אז בשביל להפיץ את זה, לספר את זה, אז אתה אומר, תראה, אתה אומר, אז יש מוארים, נכון? יש אנשים שהם מבינים עניין, יודעים מה נעשה כביכול, פותחים קבוצות, עושים עם זה מה שהם רוצים, החלק אומרים לך, אנחנו לא מתעסקים בחושך, מתעסקים באור, מפיצי אור, כל מיני תמויים כאלה שקמו, שאתה בתור אחד שיודע לכתוב טקסטים, אפילו להצגות ולהפקות, אני אומר לכם, הייתי עושה מזה קומדיה שאפשר להשתולל מצחוק, אבל הקומדיה היא נמצאת במציאות עצמה, אבל הבעיה שזה, אף אחד לא צוחק ממנה. זה הבעיה. עכשיו, המגבלה הזאת של תובנה של בני אדם שחיים אמורים להיות נאורים וחכמים. אני מדבר עכשיו על אלה שנקראים עם הספר. אני מדבר על אלה שיושבים בתלמודי תורה וצריך להיות להם יותר השקפה נרחבת על החיים. אבל דווקא אלה הראשונים שקמים להצטרף לתרללת שובקת, חודרת, הורסת, שקרת ופרקסת, מפוצצת את הבן אדם. דווקא אלה. ושם משתמשים בטיעון שהרבי אמר, אם הרב יגיד לי לקפוץ מהגג, אני קופץ מהגג. אני אומר, תראו לי איפה זה כתוב, ריבון העולמים. איפה כתוב באיזה מקום שמישהו יגיד לך לקפוץ, זה התשובות שאני קיבלתי. זאת אומרת, כשיגיד לך לקפוץ מהגג, אני אקפוץ.
הרי פיקוח נפש לכל ההלכות והדעות דוחה שבת, חג ואת כל הרבנים ביחד. אז איך אתה עונה לי תשובה מטומטמת כזאת? שאם הוא יגיד לי להישחט, אני אלך להישחט. שאתה בעצם פוסל הלכה מהתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, וזה מופיע בעוד פסוק, שנשמרתם מאוד מאוד לנפשותיכם. זאת אומרת, שמירה על הנפש לפי התורה, היא קודמת לתורה, לדרך ארץ, לכל דבר בעולם. ערך העליון, שאנחנו יודעים ומודעים לו, הוא ערך הנפש. ותדעו שבכל הספרים הקדושים, יש פה הרבה אנשים שסובלים, כל מיני צרות של החיים, כל מיני בעיות. אבל בכל הספרים, תראו, ששואלים, מה הדבר הכי קשה שיכול להיות לבן אדם? יישב בכלא, זה לא הכי קשה. יישב בצינוק בכלא, זה עדיין לא הכי קשה. הכי קשה שהגיעו למסקנה כל החכמים, זה דבר אחד, המוות עצמו. המוות הוא הטראומה, הקושי, המכה הכי קשה שיכול לקבל בן אדם בימי חייו. המוות עצמו. אני לא רוצה בשעות האלה להלעית ולהגיד מה קורה באותו זמן, זה לא מעניין, אבל שתדעו שזה המכה. לכן התורה שאומר, אני שם לפניך את החיים ואת המוות, אבל אני מציע לך, בגלל שנתתי לך את זכות הבחירה, ובחרת בחיים. ובחרת בחיים, אז זאת אומרת, כי המוות הוא קשה מהכל. אז אתה תבחר בחיים. אבל אתה תבחר. אתה תרצנך את הרע ואת הטוב. אז איך זה יכול להיות שאנשים חרדים, רבנים, מגבעות, זקנים, חליפות, ישיבות, כוללים, מצוות, צדקות, גמילות חסדים, מאות אלפי תלמידים ברוך השם, אומרים לצון מראיתם בלי שהם את התורה בקושי הם יודעים. כי תורה זה לא לדעת לדקלם ולקרוא את הגמרא ולדעת באיזה מקום זה נמצא. תורה זה הרבה יותר עמוק. ויש רדידות בתוכה. במקומות אלה לצערי. יש תורה נפלאה, אבל יש במקומות ששם אתה רואה את הדברים האלה רדידות. כי למה? כי חסר להם הפרדס. חסר הסוד, תורת הסוד לא ידוע להם. אבל זה הרבה יותר קיצוני משם. זאת אומרת, אותם אנשים שבעצם הלכו ושלחו ילדים להתחסל, והם תמיד שמו בצד, כל אשר יורוך מורך, אתה לא מערער. יגיד לך לקפוץ, ככה מסבירים לצון הרך, שזה גם מובלים לטבח כמו צון. עם ישראל הרי נקרא צון. ואז הם מובלים לטבח, כי הרבי אמר, לקפוץ מהגג. יאללה, בוא נתאבד. אין לכם שיקול דעת? גם כשאתה נמצא בתוך עולם ההלכה, הרי אתה מבין שפיקוח נפש גובר על הכל. אבל המערכות האלה התגלו לא במערומיהם. זה מה שרציתי להגיד. עכשיו, אז לא שהם רק נתפסו במרומם, אלא הם גם נתפסו פה בשקר, בחידלון. עכשיו, חידלון שאתה הורג אנשים, אתה תורה בקושי מבין. אתה שולח אנשים לרפואה של גויים, הם כל כך מאמינים בעולם השקר. הרי הם עצמם, שהם לומדים, פסוק בענק. אומרת הגמרא, הטוב שברופאים לגיהנום. זאת אומרת, אם אתה חושב שיש איזה פרופסור שמומלץ ולוקח וייעצה לך איזשהו ניתוח, הפרופסור הזה הולך לגיהנום.
ואתם יודעים למה? כי אתם שמחתם עליו. הוא הציג את עצמו כפרופסור, אתה האמנת לו, אז הוא הולך לגיהנום כי הוא עבד עליך בעיניים. עכשיו, דבר נוסף, הרבנים של התקופה, מה זה רבנים? החכמים של התקופה, הזהירו, חזור ואבער, חזור ואזער, במיוחד רבי נחמן, שאמר וכתב בספרים שלו, שבשום פנים ואופן לא להסתמך על שום רופא. הוא אומר לך, יש לך חולה בבית, הוא מביא, ממש יורד לרזולוציות, הוא יורד לדברים הקטנים, ומספר על הרופאים, שאין אחד יודע מה שהשני עושה, ואין אחד, הם עושים עליך ניסיונות. והוא אומר לך ככה, שזה, אני יכול להקריא לכם, הקראנו את זה בעבר, אבל זה לא השיעור, אני רק לקחתי את זה, לגודל הטרגדיה, או אתם יודעים, יש בשפות שלהם, יש דבר מושג שנקרא טרגיקומי. זאת אומרת, מה זה טרגיקומי? זה שהסיפור הטרגי, מה זה טרגי? טרגי זה דיכאון, זה צרות, זה מוות, זה חיסול, זה מה שאתם רוצים, אבל הוא מגיע ב... איך הוא מגיע? הוא מגיע בצחוק. הורגים, חסלים, אבל הוא מגיע בצחוק. שיחות הרן, נכון. ואני יכול להקריא לכם את זה, יש לי את זה פה, אתם רוצים רק לחדד את זה. רבי נחמן שלנו הגדול, והוא של התקופה הזאת. והם לא שומעים לו, גם ברסלבים הלכו להזריק. זאת אומרת, יש לנו פה הרבה בעיות. שכשאתה מגיע, הרי מהי התורה? הרי כתוב בפרקי אבות, שמי שחכם בתורה ולא מקיים אותה, מה הוא, איפה ניסי ניסים? חיים היקר, תעלה להם את הפרקי אבות, אני לא זוכר את זה, אבל זה אומר שעל כל אלה שלומדי תורה שלא לשמה, או שהם קרא תורה לשמה, איזה מעמד יש לו? ומי שלומד תורה, או מי שעושה מהתורה קרדום לחפור בה, או מי שלוקח את התורה למקום שבו אתה מקיים אותה, זאת אומרת, אתה לומד אותה בשביל לא לקיים אותה, בשביל מה אתה לומד אותה? והעזרות שלה, בשביל מה אתה עושה? יצא שכרו בהפסדו? זאת אומרת, למד, ישב, ובסוף הוא לא מתנהל כמו שהוא מורה להיות התורה. אז מה קרה פה? הפסיד הכל. בשביל מה למדת? אז עכשיו, אני רוצה לגוע בדברים ה... הנה יופי, זה הדוקטורים. אומר, תראו מה אומר רבי נחמן הקדוש. כדאי לקרוא את זה, אומר שאסור חס וחלילה לשים את הנפש אצל הדוקטורים, כך הוא קורא להם. אותם דוקטורים של היום. זאת אומרת, זה כבר היה בתקופה שלו. והוא גם... עכשיו, גם היום, אתם יודעים כמה מתים מרופאים? אתם יודעים כמה? יש להם הרבה תירוצים והרבה ביטוחים שאי אפשר יהיה לתבוע אותם, אבל יש מלא תביעות רפואיות, מלא. עכשיו, אז העניין הוא שאתה מבין ש... אז יש לך ברסלב, יש לך רבי נחמן, זאת תורה שהיא מתאימה להיום. הוא הגיע והביא את החוכמה העצומה שהשם הוריד דרכו בתוך השושלת של אותם אנשים שהיו סביב ואבי סביב, שהם, הוא לקח והעביר את זה נכון להרגע. כי אצל רבי נחמן זה כל מה שקורה כרגע. וזה, ולכן גם התנועה הזאת, היא התנועה מלשון זוזה של הברסלב, אם תסתכל רגע מהצד, תבין
היא שואבת מאות אלפי אנשים שהיו בהידרדרות למטה למטה, ונכנס, רק הבינו את תורתו, או את הר"ן ואת כל הספרים. זה האמת, אני אומר לכם, כשאני קורא רבי נחמן, אני מרגיש ממש מנגינה. אני מרגיש שזה כל כך נכון, כל כך מתאים, ורבי נחמן צריך לקבל הרבה יותר ממה שנתנו לו. למרות שיש חסידות גדולה, עצומה שלהם, של הברסלבים. אבל הם לקחו את זה צפון, הדרום, הכל טוב, אני חלילה לא אומר מילה רעה, אני רק אומר שגם הם, הברסלבים, צריכים להגדיל את התורה שלו. והיא להעביר את החוכמה הזאת לכל ילד או ילדה. ממש ככה. כי אם תיקח את ספר התניא, או אם תיקח את התורה של, נגיד, ספר התניא אצל החב"ד, או תיקח את הגמרא ואת הזוהר ואת המפרשים ואת כל מה שיש, אתה עדיין לא תמצא את עצמך מבין. למשל, אתן לכם דוגמה פשוטה. יש ויכוח כביכול מהותי בין אנשים שמדברים על עולם שטוח, בעולם, שהוא העולם הוא בעצם לא עגול. אז זאת אומרת, אלה שאומרים שהעולם עגול, יש להם טעות, ואלה שאומרים שהעולם שטוח, יש להם טעות עוד יותר גדולה. כי העולם, לפי הזוהר, ואני רק, לא שבאתי לדבר על זה, אני רק רוצה להסביר, בקצרה. כי כל פעם אנשים נכנסים מבחינה עניינית, לא אותי ולא אתכם מעניין אם העולם משולש, מרובע, משושה, עם קפיצים או עם סרגל זווית. לא מעניין. כי אנחנו מבינים בגלל ש... ואני אסביר את זה פעם אחת ואולי לתמיד רק בקצרה ונגיעה בקצה המזלג. העולם, ככה מסבירים לנו חכמים, ככה הסוד, עולם הוא ככה, בצורה של בצל. הבצל מתחיל מרקיע תחתון של כביכול כדור, שמרקיע תחתון שיש לנו שבע ארצות מתחתנו, ושבע רקיעים מעלינו. זאת אומרת, אם יש שבע ארצות מתחתנו, והגמרא נוגעת באחת מהארצות האלה, שבים ירד אחד התנאים, התגלגל, נפל מספינה, ירד, היה פתח, נכנס ומצא ארץ של גמדים, בתוך הים. לקחו מזה, הדיסני וכל אלה, מהסיפור הזה יצרו את היפהפייה הנרדמת, ואת כל הסיפור אלף לילה ולילה שלהם, את אליזה בארץ הפלאות, וכל אלה. זאת אומרת, ארץ כזאת באמת ישנה. אז זאת אומרת, הכדור הוא לא רק למטה, שהוא בעצם כדור שאתה חי ומתגלגל עליו, לא. זאת אומרת, אתה יכול להיות במקום שטוח, ואת הגלגול, אתה לא, זאת אומרת, הפלנטה עצמה, מה שהם קוראים, היא שטוחה. זאת אומרת, אתה יכול להתקדם בלי ליפול למטה, כאילו, לכדור שלמטה. אבל הזוהר כותב שזה חייב להיות כדורי, אבל לא מהסיבה שהם מראים את זה. אלא אם הרקיעים הם באים בצורה כזאת, זאת אומרת, הרקיע העליון מחובר לרקיע התחתון. כמו בצל, אם מי שפעם הוריד בצל, אז הוא מבין שבין עולם לעולם, וזה גם כותבים גם בזוהר וגם בתחומת הסוד, שבין קליפה או בין רקיע לרקיע, יש מרחק של כמה מאות שנים, מינימום 500 שנה. ויש להם שמות, לאחד קוראים וילון, אחד קוראים רקיע, אבל אני לא נכנס, זה לא השיעור, רק הכנסתי את זה שאף אחד לא מסביר את זה בצורה הזו. ואם אנחנו מבינים שכל העולם הזה הוא ברא אותו בעיגול, בעגול, אז אין שום סיבה שאתה... הרי כתוב שהאדם הוא עולם קטן. עכשיו, תסתכל על עצמך, אתה הוא העולם. ויש מידות, אגב, פיזיקליות שהם עשו, שלמשל, האורך של כדור, של אותו כדור הארץ, זאת אומרת, אם אתה מקיף אותו, הוא שווה
לנימים ולאיברים שיש לך בגוף. זאת אומרת, כי הקבלה אומרת דבר ראשון, האדם עולם קטן. וכשהאדם עולם קטן, אז זאת אומרת איך שהעולם נראה, ככה אתה נראה. זאת אומרת, איך אתה רואה, איך הוא נראה, רואים בעיניים. מה העין? היא נכון, היא כדורית, אבל מה, איפה העין שרואה? היא שטוחה, כי לא אתה מסתכל טוב, היא אמנם יושבת בתוך עיגול, אבל את הצבע, את הזה הוא יושב בקצה העיגול. עכשיו, זאת אומרת, אז העין שרואה, אז הוא עיגול, העין עיגול, אבל מה שאתה רואה נראה שטוח, או כאור מעט. ככה העין נראית. אבל, אז זה גם מה שאומר גרמר, שזה גם עולם פנימי שמקרין על עולם חיצוני, זה נכון. אבל זה מושג רוחני. אבל זה לא השיעור, אבל זה ככה נגעתי בזה בקצה המזלג, אולי נעשה שיעור על זה שנסביר קצת יותר לעניין, אבל שאנשים הבינו שהעניין הזה של העיגול והכדור, הוא צריך הסבר לא כזה פשוט. להבין איך העסק הזה בנוי לגמרי. אבל זה שיעור אחר. אז אנחנו חוזרים רגע ורוצים לגוע במה שפותח את הגאולה. עכשיו, אז מה זה פותח את הגאולה? אנחנו מתוכנתים משחר היותנו, כל עם ישראל, אנחנו מתוכננים, מתוכנתים מה שנקרא, מהרגע שנבראנו, קודם כל, להתנהג או לקחת את הדברים כמו שבית אבא, כמו שאם אתה יושב ואותך ילד קטן, הושיבו אותך כבר בגיל שנתיים, אמרו לך שיש ליל הסדר, ובליל הסדר סיפרו לך על יציאת מצרים. בתור ילד לקחת את זה לדמיון, או לקחת את זה כסיפור, או, וזה אבא מעיד, ואבא מעיד כי סבא מעיד, וסבא מעיד כי סבא של סבא מעיד, וסבא של סבא שמעיד, גם הסבא שלו סיפר לו. והשימור הזה, אומרים ליל שימורי מולכם, השימור של אותו לילה, של אותו לילה שיצאנו ממצרים, הוא השתמר עד הרגע הזה. וברגע שהוא השתמר עד הרגע הזה, אז הליל שימורים חוזר כשאתה מסביר לבנך. הוא אומר לך, כל הרעיון שלך בעולם, כשאתה פותח את החיים, התמצית של החיים שלנו, והגדת לבנך. זה מה שמבקשים ממך בליל הסדר. הגדת לבנך. וגם אם אתה פותח את הבוקר ונועל את הלילה ואתה קורא קריאת שמע של שחרית ושל ערבית ושל תיקון חצות, קריאת שמע על המיטה, שים לב למילים ושיננתם לבניך. זאת אומרת, אם אתה מבין מה אתה קורא ולא עושה איזשהו טקס רגעי, כי אתה צריך להבין כל אות וכל מילה במה שעכשיו אמרת בשמע ישראל. ושם אמרת, אמרת ש... מה כתבת? הנה, תודה רבה. ליל שימורים הוא להשם, להוציאה מארץ מצרים, הוא הלילה הזה. עכשיו, כשלוקחים את הלילה הזה, זאת אומרת שכל ילד יהודי, אם זה בגולה, אם זה ברוסיה, אם זה באפריקה, ואם זה באפריקה המשבנית, ואם זה בתעלת סואץ, ואם זה אצל החוטים בלי החוטים, איפה שהיו עם ישראל, את הליל שימורים, הם הקפידו לאפות מצות, שזרר ולספר בסיפור יציאת מצרים. סיפור יציאת מצרים עוקב אותך והולך איתך
גם לצאצאיך וגם לצאצאי צאצאיך. זאת אומרת, כמו שהסבא רבא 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 רבא, עד שאתה מגיע לסבא הוא שבאמת קיפל את הסמיכה עם כל מה שהוא יכל לאסוף, אסף כמה חמורים שהגיעו לו, העמיס אותם, ויאללה אמר אני הולך למדבר, מה יהיה יהיה, מאמין. אותו סבא הוא סיפר לבן שלו, והבן שלו לנכד שלו, והנכד שלו לנכד שלו, וכן הלאה, זה הדרך. ואז הגיעו למצב, אנחנו הגענו למצב, שהתיעוד הכי ריאלי והכי, מה שנקרא, ראיה הכי חותכת, תכת, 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 היא בעצם הסיפור שעובר מאב לבנו. וקיום המאמר של מה שיהודי עושה, ושינתם לבניך. זאת אומרת, אתה קורא ולומד על יציאת מצרים כל הזמן. אבל מה אתה לומד? אתה לומד שיש מצרים, אבל לוקחים אותך בסיפור האגדי, כי למה האגדי באלף? כי אלה שיושבים מולנו, אותם המלאק, אותם האומות, אותו אדום, שקיבל את הכוח מהאבא שלו, מיצחק, אמר לו, כאשר תריד, הוא פירק תאולו. מהרגע שאתה תוריד אותו ותרדה בו, אתה לא יכול לעשות כלום. עכשיו, אז אתם מבינים שהעם הזה, למה היה קשה להוציא אותו ממצרים? עד השנייה הזאת שעכשיו אני מדבר איתכם. למה קשה להוציא אותו? למה 80% עדיפו למות? אתם יודעים למה? כי הם לא רוצים לצאת ממצרים. נוח להם בעבדות. אתם יודעים, דיברנו על זה באחד השיעורים, היה איזה פרסום של איזה סרט שרץ ברשת, זה מצחיק, אבל זה אמיתי. דיברנו על זה בשיעור, מי שזוכר בראש חודש שעבר. אבל כדאי לדמה אותו, כי אין דומה שונה תלמודו, 100 ל-101. ב-101 ירד האסימון. הביאו צילום של אריה מרשים, חזק, שרירים, רגליים ושיניים, שרק לראות אותו, אתה מבין שעומד מולך פה אריה. אז פתאום רואים את האריה הזה, יוצאת איזה בחורה, איזה אישה, איזה איש, והוא רץ אליה, מקשקש בזנב, כמו כלב. והיא נותנת לו מבקבוק של חלב, של תינוקות. אתם יודעים, עם המוצץ בקצה, נותנת לו לשתות האריה ענק, והוא שותה ומתלהב מהדייסה שעשו לו. אז הולכים שואלים, איך יכול להיות שאריה כזה מתני, חזק, שבגנטיקה שלו טבוע להיות אריה? אז הם אמרו, אז אומרים את התשובה, האריה הזה גידלו אותו בתוך מאורה של כלבים. הוא נולד איך שיצא מהזה, שמו אותו עם כלבים. כל היום, עכשיו יש כלבים בגודל של אריה, אל תתבלבלו, יש, ראיתי כאלה כלבים. זאת אומרת, שמו אותו בגם כלבים גדולים וגם קטנים, והוא פשוט חשב שהוא כלב. זה אמיתי, זה לא סיפור סתם, זה סיפור אמיתי. עכשיו, זה אני מביא את זה מהמשל הזה, ולנמשל הוא צריך להביא, זאת אומרת, האריה, הוא כבר בגיל שנתיים, הוא כבר וואחד אריה, אבל הוא חושב שהוא כלב. למה? כי הוא גדל בתור כלב. זה בערך מה שקורה לאלה שחיים בעבדות במצרים, הם התרגלו, אפילו שאתה אריה. אומרים לך, אתה אריה, אבל אתה לא עושה כלום. הבאתי עוד סיפור על אותו משקל של בעלי חיים, אבל שמתננו אתה יכול ללמוד מוסר השכל. יש, אתם יודעים, האודין, ובאפריקה משתמשים בפיל בתור מסעית או סמיטרלר או כל מיני מסע, או בתור מונית או דרייבר או לא משנה מה, שהוא לוקח אותך ומסיע אותך ממקום למקום, או מזיז לך ועוזר לך בחקלאות או בכל מיני דברים שאנשים צריכים, כוח עצום שיש למסעית הזאת שנקראת פיל. עכשיו יש דבר נורא מעניין בפילים,
כאלה שאתה מחנך אותם, כי זה נגד אופיים שהאדם ישלוט בהם, כאילו בצורה כזאת. אז מה הם עושים? לוקחים אותם כבר מגיל קטן, ומרגילים אותם לבני אדם. למרות שתדעו, פיל זה חיה מאוד מאוד חכמה, ואנשים לא יודעים, אבל מאוד מאוד יש לה זיכרון עצום, ופיל הוא גם, לא רק שהוא חיה חכמה וזיכרון עצום, אלא הוא גם נקמני. יש הרבה סיפורים שפילים הורידו, גם פה בארץ זה היה, הורידו את המטפל שלהם, נתנו לו מכה קטנה, פיל נותן מכה ברגל, זה כמו שסמי טריילר דרס אותך. והם עשו את זה, לא סתם הרגו, וגם יש פיל שגם פה בארץ הרג את הפילה בשבי. אז, עכשיו, אני לוקח את זה עכשיו, זה לא שיעור על פילים, אבל רק שתדעו כמה החיה הזאת היא, יש בה הרבה דברים ללמוד. אבל מה הסיפור שלנו, ולמה המשל והנמשל? הפיל, כשהוא קטן, הוא הרי גודל אצל זה, ואז גודל אצל בני אדם. שימו לב מה קורה. כשהוא קטן, הם קושרים לו את הרגל האחורית שלו, עם שרשרת כזאת, לעמוד. עכשיו, הפיל שהוא קטן, העמוד הזה חזק. וככה, אז הוא לא יכול לזוז איתו. אחר כך עוברים השנים, הפיל הזה נהיה 4 מטר, משהו ענק, וקושרים אותו לאותו ציר, שהוא עוד היה קטן. הפיל בשנייה אחת יכול להעיף את זה, וללכת. ככה מכנים את הפיל, אגב, קושרים אותו לאותו, שלא יזוז להם שם. אבל הפיל, משום מה, לא מנסה להוציא את זה בכוח שיש לו כשהוא פיל גדול. הוא כשהוא היה קטן הפיל, הוא לא יכל היה להזיז, אבל הוא עם הזמן, נחזה שהם עושים שיבושים עכשיו, הוא לא יכל היה, רואים טוב עכשיו, כשהוא היה קטן, הוא לא יכל היה באמת להזיז את הציר הזה שהוא היה מחובר אליו. אבל הוא כבר התרגל. הוא, מגיל צעיר, הבין שאי אפשר לזוז. אז הוא לא ניסה להזיז את זה. כי הכוח של מה שלימדו אותו כשהוא היה קטן, שאי אפשר להזיז. הוא לא חשב שהוא יכול להזיז את זה כשהוא גדול והוא ענק. זה על אותו רעיון של האריה שחשב שהוא כלב. זאת אומרת, החיה, אבל זה גם בני אדם. זאת אומרת, מה שיש אצל החיות, שיש אצל בני אדם. בני אדם, שברגע שאתה מבין שאתה יכול להיות משהו אחר, המשל והנמשל בין האריה, אומר, תשמע, למה אתה רוצה להיות עבד? כי התרגלת, זה כמו הפיל הזה שקשרו אותו. התרגלת שקושרים אותך. זה מה שקורה היום. זאת אומרת, הוא לא רוצה לחשוב על זה שיש אופציה אחרת לקום ולא להיות עבד ולצאת מכל המטריקס הזה שהוא חי בו. והאנשים האלה שגדלו בתוך מצרים גם התרגלו, גם כמו שהיא כותבת רחל, שהם לא האמינו. אבל רגע, משה, תזכרו שיש בו דואליות מסוימת שהיא צריכה, כי לא סתם בחרו במשה הזה. משה, כולם ידעו במצרים, כי שם יש גם כן תשקורת, מי הוא פרעה, ומי הם בניו, ומי הם נכדיו. חד משמעית, משה נחשב לנכדו. סיפור מדהים בכלל איך כל העניין הזה עם בתיה. אבל הוא גדל אצל פרעה, וכולם יודעים שהוא נסיך מצרים. הוא והאחיין שלו, ועוד אחיין שלו, ואח שלו. זאת אומרת, אין לו אח, יש לו אחיינים. אבל כולם גדלים במצרים. זאת אומרת, מצד אחד, יש בו את כל המלכות המצרית. מצד שני, יש לו את המלכות של עם ישראל. מהי המלכות של עם ישראל? אבא שלו, אמרם, הוא ראש הסנהדרין. זאת אומרת, יהודי, אתם יודעים מה זה ראש סנהדרין? זה האיש הכי חכם בעולם ישראלי.
ראש סנהדרין, כל החוכמות יש בו. אז הוא גדל אצל שני מלכים, זה מלך סנהדרין בחוכמה, וזה מלך בחוכמת הכישוף ובחוכמת המלכות. זאת אומרת, משה ידע, או כולם הכירו אותו, הכירו אותו בתור משה שהוא בבית פרעה, והוא הנכד של פרעה. זאת אומרת, צריכים להשתחוות שרואים אותו. ואז משה מגיע למצב שהוא בעצם הולך, בגלל שהוא קיבל את החוכמה מאביו, הוא רוצה ללכת לראות את עמו. כי הוא יודע שאני שייך לאמא יוכבת, לאחותי מרים, לאחי אהרון. ואנחנו בני ישראל, לא סתם בני ישראל, שבט לוי, כהנים, בבית מקדש, בכלל, העניין של כהן ולוי זה משהו מאוד רציני בעם ישראל. ומשה מחזיק בעצם שני כתרים שאין לאף אחד בעולם. אחד הוא מצד פרעה מומחה לכישוף, מצד שני מומחה לתורה. וכשהוא יוצא לראות את אחיו, הוא נתקל בשני אחים שלו, או קרובים שלו, או שני אנשים ניצים. ואז שני אנשים הניצים, אחד רק, קודם כל הוא רואה שהם אוהבים, ואז הוא רואה גם, לפני זה שמישהו מכה, אחד הקלגסים של פרעה, מכה, איש עברי. מה הוא עושה? מכיוון שהוא לא צריך להפעיל ידיים, אז הוא יכול היה להשתמש בכישוף של פרעה, לעשות איזושהי טכניקה, או להשתמש בכישוף, לא בכישוף, אלא ביכולת שלו מתוך בית אבא. והוא פשוט אומר, שם קדוש. השם הקדוש הזה הופך את המצרי שמכה אותו קלגס, הופך אותו לאבק. אבל כשמשה מסתכל ימינה שמאלה, הוא לא מסתכל בסיפור הפשוט ויר כי אין איש. כאילו הוא ראה, הסתכל לראות אם מישהו רואה אותו. כביכול זה בסיפור הפשוט. אבל ביער כי אין איש, הוא מסתכל על, גם כן, מה אומרים המפרשים, הוא מסתכל בכוח הראייה העתידית שלו, אם הולך לצאת באותו אחד שעכשיו הוא הולך להשמיד, אם יהיה ממנו איזשהו זרע, שיהיה פעם איש חשוב. והוא ראה שלאורך כל הגלגל הזה של העולם, לא יצא מאותו אחד כלום. אז הוא הוריד אותו. אבל תדעו, מה שהוא עשה, הוא בכל זאת לקח נפש. ונכון שמלך, אבל הוא עדיין לא הומלך למלך. אחד הדברים שמותר למלך על כל בני האדם, זה להרוג ולקחת נשמה בלי משפט. לא צריך משפט, זה משפט המלך, הוא מחליט להרוג, אומר, הוציאו ויהרוג אותו. זה המלכות. אבל בעם ישראל, אני עכשיו אגע בפרשה שלנו ובמה שהפסקתי בשיעור הקודם, רק אחדד את מה שאמרתי עכשיו. זאת אומרת, כשמשה מסתכל ביר כי אין איש, הוא מבין שאין מישהו מתוך הסטטיסטיקה הכוללת, מישהו שראוי להצלה. ואם אין מישהו שראוי להצלה, אז ביר כי אין איש, אז הוא לוקח את החוק לידיים. ופה בעצם הוא קובע את העניין הזה של מלכות. ואז מה קורה? למה זה נמצא, איפה זה נמצא היום, תוך התובנות שלנו? כשמשה רואה כי אין איש, אז הוא אומר, כשמקום שאומרת התורה, במקום שאין איש, תהיה אתה איש. אז גם אני מסתכל היום, ואני רואה כי אין איש. כולם מברברים, כולם כותבים, ממלאים טופס, כולם מבלבלים את השכל. אף אחד לא קם, אף אחד, יש כזה שיר,
של הגששים של פעם, אף אחד לא קם, וכל מה שעושים להם, אף אחד לא קם. השיר הזה הכי אקטואלי להיום. זה מה שרואה משה במציאות הסובבת אותו, שאף אחד לא קם. ואז הוא גם רואה, כמו שהוא כותב, שביום השני, אז פתאום אכן נודע הדבר. זאת אומרת שכבר היו מי שהלשין עליו. אז הוא אומר, איפה שמלשינים, אז הוא אומר, עכשיו נודע לי הדבר. קודם, חשבתי שאין איש. עכשיו אני מבין את הדפקטיות שיש לעם הזה. ואני אומר את זה בשפה שלנו. זאת אומרת, הקטע הוא שבעצם אין כאן שום דבר מבחינת הרעיון שאפשר לממש. וכשבורח משה, כל הסיפור שלו עם יתרו, והוא מגיע ליתרו, והוא אומר לו, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תחזור, הגיע הזמן לחזור. כי כבר המלך הזה שחיפש אותך, החוק ברגע שיש כזה חוק במצרים, או יש כזה חוק בהרבה מקומות בעולם, כשהמלך מת, כל הגזרות שהוא קבע, כל הפסקי דין שהוא הוציא, מתבטלים. מתבטלים כל הפסקי דין של אותו. אז אומרים, כבר הפסק דין שהיה נגדך, שאתה מחופש וונטד, או מחופש... הוצאה להורג, התבטלה, כי החוק במצרים אומר שמת המלך, מתו הגזרות שלו יחד איתו, זה החוק שמה, ואז אף אחד לא מחפש אותך יותר. ואז הוא יכול לחזור למצרים. יש לו סתם שליחות, כי הוא חוזר, כולם הכירו את משה. משה אמרנו, היה המלך במצרים, הנכד של המלך. וגם העבריים הכירו אותו עם שני הכובעים של המלכות הזאת, עם שני הכתרים. ואז, מה שקורה בפועל, הוא עצמו, משה, באחיזה הזאת, ויר כי אין איש, אין אף אין את מי להציל, עם הגישה הזאת, כשבא אליו, בגלל אליו מלאך השם, ואז ויר כי שר לראות. זאת אומרת, היו עוד לפניו, שצריך לקבל את התפקיד הזה. אבל הוא, בדיאלוג שלו עם המלאך, שהקדוש ברוך הוא נגלה, אני אמר לו, תשמע, אני אלוהי אביך אברהם, יצחק ויעקב, של אביך ממש, אני זה שפה מנהל את העולם, ואני שמתי אותך פה. אז משה, לפי המלאכים, או לפי כל דעת הרוב, מתחצף, כי בואו תחשבו, שבורא עולם מלאך נתקל בך ברחוב, או נתקל בך באיזשהו מקום, ואומר לך, תשמע, אני זה שבראתי אותו. אני זה שהבאתי אותך לעולם. אז מה אתה מצפה? כל אחד מאיתנו היה נדרך דום, ואומר, מה, כשהוא רואה שזה באמת נכון. היה קם, וישר אומר, משתחווה, וזה מה שכבר לא שאל נעליך מעל רגליך. זאת אומרת, כי המקום שאתה עומד עליו קדוש הוא, אז כל הדברים האלה כבר קורים בפועל. אבל לא מגיעים בידי מימוש בדיאלוג שיש דיבור שם, שמשה מאשר לבורא שהעם הזה שווה גאולה. כמו שכתב קודם, שאותיות השם זה אותיות משה. אז כאילו במקרו, בזה, כאילו הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו, שאנחנו נלמד על עצמנו, האם כדאי לנו לצאת? האם אנחנו מסוגלים לצאת? לצאת מהסגירה הזאת שלנו, מהמצרים הזאת, מהעבדות שלנו, וזו שאלה שהיא לא פילוסופית בשפה שלהם, אלא שאלה מאוד מהותית שלנו כרגע. הרי השאלה כשאתה לומד תורה, מה אתה לומד מהדיאלוג הזה שהיה בין משה לבורא עולם? מה אתה לומד ממנו? שם אתה תציל את עצמך, לא ללמוד מצוות אנשים מלומדה או זה, תפתח את זה ללימוד אחר. מה השם רוצה ממך? כשהוא נפגש עם משה, אז יש שם דיאלוג, ומשה אומר לו, תשמע, זה עם על האיסטר, מה שנקרא. אי אפשר להציל, כולם פה שבועים.
ואז הוא אומר לו עליו, הוא אומר לו, מה אתה רוצה ממני? מה אתה שולח אותי? מה, הרי ישר דבר ראשון, הוא אומר לו, הם לא יאמינו לי. מה זה? זאת אומרת, הוא עם מי הוא מדבר? עם בורא עולם. ובורא עולם אומר לו, תשמע, שכח מכל מה שאתה חושב. מי שם פה לאדם? מי נותן לך לדבר בכלל? מי דיבר? כי הוא עובר במקום אחר, בטרם, זאת אומרת, טרם יצאת מרחם, אני כבר בניתי אותך. מה אתה מדבר איתי? אבל התעוזה הזאת של משה, שלא באה חלילה מתוך קיצוניות, או איזשהו חלילה, כי אין אף אחד בעולם שהקדוש ברוך הוא ייתן לו להתווכח איתו. אבל למשה הוא נתן, אבל למה הוא נתן? ששאנחנו, כי בכל אחד מאיתנו יש את המשה הזה, בכל אלה שלא רוצים לצאת מהשיעבוד, יש את המשה. משה, אם אתה מוסיף תאות נון, אם המשה זה נשמה. הנשמה הזאת נמצאת בכולנו. המשה הזה, הרי אתה מורכב רובך ממים, אנחנו מורכבים מ-80 ומשהו אחוז מים. זאת אומרת, ואיך משה נקרא? מן המים משיתיו. זה בדברים הפשוטים. זאת אומרת, המשה הזה נמצא בתוך המים שבתוכך, זה עוד בפשט, אבל אין מים אלא תורה, אין מים אלא חוכמה, אין למים, למים יש כולם קשורים לדבר הרוחני שאנחנו נמצאים בו. גם כשאתה אומר את השם אלוקים, אז אתה מסיים אותו ביוד ומם סופית. זאת אומרת, זה אלוקי ים. זאת אומרת, אלוקי המים. ואחד הדברים שהשם מייחס את הדברים שעם ישראל, את הניסים הוא עושה, את המבול הוא עושה על המים, את קריאת מצרים הוא בעצם המכה הראשונה בעשרת המכות היא על המים, גם הצפרדעים באים מהמים, גם עוד כך, רק שם הוא לא קורא לזה מים, אלא קורא לזה יאור, או הוא קורא לזה דם. זאת אומרת, זה לא עניין של אקראיות, זה עניין של כל המים שאנחנו סובבים בהם, זה אותו מים שנקראים תורה. וזה צריכים להבין. עכשיו, התורה אומרת, בתור ספר התורה, ההוראה, אומרת לך, תשמע, אתה, בתוכך יש עכשיו, אני אומר על התקופה של היום, בתוכך ובתוכך יש משה. ואתה צריך להבין איך מושיעים, איך אתה נמשע מאותם מהמים, או איך אתה מושה את עצמך. למה הוא נקרא משה? משה זה מושך. איך אתה מושה את עצמך מהמים המטביעים אותך? איך אתה יוצא לגאולה? ופה העניין שאתה נכנס עכשיו לזווית חדשה לגמרי, ושהיא צריכה להעיר לפחות בצד הרוחני את האנשים שמקשיבים לשיעור הזה. בשביל להבין שמה שלמדת וידעת עד היום הוא יפה וטוב, אבל לא מתאים לבית ספרנו. זאת אומרת, הגיע הזמן לעלות כיתה, הגיע הזמן לצאת ממצרים. והיציאה ממצרים היא קודם כל לצאת מהמצרים שאתה שבוי בהם. איך אתה שבוי בהם? הוא אומר לך, תראה, פרעו זה אותיות העורף. יש לך משהו שיושב לך על העורף, שמרגיל אותך לחזור כל הזמן על אותה מחשבות, על אותה תודעה, על אותה אמונה בתודעה, שאתה קטונת בלשנות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה אומר לו, אף אחד לא יאמין לי. אז מה אומר לו? אומר לו, אני מוכיח לך איך אני יכול להפוך את הכל. מה יש לך ביד? כאילו בית עכשיו במטה הקסמים, מה יש לך ביד או לא מטה? אז תשליך אותו, משליך את המטה, תוך שנייה המטה הופך לרחת נחש מפלצת, וינס משה מפניו. אומר לו, רגע, לפני שנייה לך מקל, מטה, מה זה מטה? מטה מלשון הטיה. אם אתה מחליט לאן אתה הולך עם המטה הזה, אם אתה הולך לצד ההוא, אז תגיע לצד ההוא. ואם אתה הולך לצד ההוא, לא מבחינת רוחות השמיים, אלא מבחינת העניין של כוח הכישוף או כוח הזכות להיות שליט על ארץ או על עולם נוסף. כאילו, על ארץ ועל הכוונה. עכשיו, מה קורה פה? כשמשה מחליט להטות, שאותו מה יש לך ביום הלא מטה, אז איזה צד אתה מטה אותו?
אז הוא אומר, אתה לא יודע להשליח אותו, כי הוא אומר, כי אתה מתנגד ללכת, אז הוא זורק, אבל לא תשליח את המטה, שמשליח את המטה. ואז המטה הופך לנחש. מה הרעיון פה שעומד פה, מה מסתתר פה, הוא רעיון גדול. זאת אומרת, הרעיון הוא שבעצם אתה מחליט לאיזה צד אתה זורק, לכן הוא נקרא מטה. ופה הקדוש ברוך הוא נותן לך גיבוי. אז מה הגיבוי? הוא רוצה שתהפוך עכשיו למה שהוא. הוא שולח אותך להוציא את העם הזה ממצרים, ואומר לו, תשמע, אתה תוציא אותו בדרך שהוא מכיר בה. הוא מכיר בכוח הכשפים של פרעה, ואני מעביר לו, או דרכך, את היציאה מהמצרים. אז משה בא, מגיע, כמובן יש את הסיפור עם שהוא יוצא, עם הסיפור הזה לא יוצא בחצי שן ועין, בכל זאת הוא נפגע, ומשה הולך, צפונה עם הסיפור הזה, והוא היום מבחינת הרעיון הסופי, זאת אומרת, בוויכוח או במה שתוצר אותו ויכוח, הוויכוח עם בורא עולם, תשימו לב, זה לא ויכוח איזה משהו סתמי בין שני רעים או שני נביאים, אלא הוויכוח פה אומר לו, אמר לו, תשמע, אלה לא יאמינו, הבורא היקר, אל תתעסק איתם, עזוב! תבנה לך עם חדש, זה בערך מה שהוא אומר. או שתשאיר את זה בשלב הזה. אבל הוא אומר את זה מדם ליבו, הוא לא אומר את זה בשביל לקטר או להשיל ממנו את המרוץ הזה. ואז עולה לו תורת בית אבא, והוא אומר, רגע, תשמע, אנחנו פה, אתה מדבר עם בורא עולם, אתה רואה שזה הוא. עשה לו שעבר הרבה ניסים, בשביל להבין. ואז הוא אומר לו, תגיד, מי שם פה לאדם? כשאתה מתווכח, הרי מי שם פה לאדם? אז אתה תשאל את עצמך, אתה ואת והוא וכל אלה שמקשיבים היום ומחר ומחרתיים שיקשיבו, מי שם פה לאדם? הרי אתה יש לך פה. וכל אחד מאיתנו יש פה. ומוצא הפה, ומה שאתה מוציא מהפה נקרא משפטים. והמשפטים, אז כתוב, ואלו המשפטים. אתה רוצה לקרוא? אז אתה מבין, אלו המשפטים שתשים לפניהם. ופה גלומה, בגלל שעכשיו ראש חודש אדר, ובראש חודש אדר מתהפך המזל, ובראש חודש אדר מרבים בשמחה. תהפכו רגע את האותיות, בשמחה זה אותיות מחשבה. מרבים במחשבה, ועצם המחשבה מביאה אותך לשמחה. כי כמה שאתה הרבה חושב על מה שאתה לומד, אז אתה מביא אותך לשמחה, כי הנה, כמו שאתה עכשיו הבנתם שגם הפירושים או הדברים שחשבנו שהם נכונים, או הדרך להגיע לאותו פיצוח של אותו רעיון של איך אני מחזיר אתרה לי או שנה, איך אנחנו מחזירים את הכל אחורה, שהוא בעצם הקושי הגדול בזה, הוא לשכנע את אלה שהם חצי משוכנעים, שהם יכולים לצאת ממצרים, זה כבר שארית הפלטה נקראת, זאת אומרת, אלה לא מאמינים מלכתחילה שהם ינצלו, וזה כל אלה שסובבים אותנו. כי ברגע שאתה לא מגיב, או ברגע שאתה אומר בצורה זו או אחרת, שבתוך כל המערכת עצמה, בתוך כל איפה שאנחנו נמצאים, בתוך כל הייאוש, נמצאת הגאולה. נמצא הפתרון האמיתי, איך אנחנו בונים עולם הרבה יותר יפה, והרבה יותר מוצלח, והרבה יותר זמין ומתוזמן, ולא למערכת שעתים רק, אלא לתוך הסיפור שאפשר לגולל אותו, להביא אותו לתוך תובנה, שכולנו בסופו של דבר נבין שפה מקופלת הגאולה, בגליל הזה, בעניין הזה. מה שעכשיו לעשות שיעור קצר, ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אמשיך את ה... כי לא המשכתי את הזה של המשפטים. אני צריך לקום מוקדם, בטח גם חלק מכם, כי זה מחר תפילת ראש חודש.
ואני מניח שמי שהיה בהר ציון היום יצפה בזה מחר, כי בטח חזרנו עייפים, כולנו חזרנו מנסיעות, מכל מה שהיה שם. אז אני בעזרת השם יעביר את ה... כי לא גמרנו עם המשפטים, עוד לא התחלנו איתם, לא שלא גמרנו. כי נגעתי בזה בנגיעות, אבל אני אגע בזה בנגיעה סופית, כאילו שנבין רגע מה זה עניין של משפטים. ולמה זה קשור גם לגאולה של היום. אני אפתח רגע את הספר ברשותכם, ואני אסביר לכם פה דבר קצר בכותרת כבר. והיה כי תקנה עבד עברי, אז תשימו לב מה הולך פה. בדיוק על אותו רעיון שדיברתי עכשיו, שבאלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד, שביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. זה היה כאילו, ואם בעל אישה, הוא ויצא אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים או בנות, והאישה וילדיה תהיינה לאדוניה, הוא יוצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, ולא יצא חופשי. פה גלום כל מה שעכשיו אמרתי, במשפט הזה. אנשים לא רוצים לצאת מהעבדות. וכאן הוא כותב את זה ואומר וחוזר. כי העבד העברי זה אתה, זה את, זה כל אלה שיושבים פה עכשיו, ואלה שעלו להר ציון, ואלה שירצו פה, ואלה שהם קונספירטורים, ואלה שכותבים, ואלה שמוארים, וכל אלה כולכם עבדים. למה אתם עבדים? כי אתם לא רוצים לצאת. היחידי שצועק פה ואומר, יש גאולה, אפשר לצאת, זה חיים עיקר. אבל אף אחד לא רוצה, לא מדברים על גאולה, מדברים על תשובה, מדברים על 15 ימי חושך, מדברים על חרטות, על משיחים שיבואו עם חסקה, או יבואו עם להציל אתכם, או שיבואו עם סופרמנים. זה לא נכון. זה לא שם בכלל. העבד העברי זה, אתה צריך לצאת מתוך עצמך. אתה צריכים לצאת מתוך מה שבתוכך. כי כתוב ואומר את שמע, כשהוא אומר, אלה המשפטים, אם אתה רוצה להבין, אז הוא כותב לך כאן פתיח, שאם בגפו יבוא, בגפו יצא, אבל הוא מה אומר לך? ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני. מה זה אהבתי את אדוני? אתה אוהב את הביוב, את הכנסת, את החרטות, אתה אוהב את זה כי אתה רוצה להישאר שם. זה כי אהבת את אדוני, לא את אדוני, אלא את אדוני. אז תבינו רגע שהיציאה ממצרים או מהמצרים שתוקפים וסובבים אותך לעולם הרבה הרבה אין סוף יותר טוב, זה העולם שאתה צריך לשאוף ולא לאהוב את הבוס שלך. אהבתי את אדוני? זה מה שקורה היום לכל העם הזה. ואז פה צריכים להבין. ואז מה קורה? והגישה אדוניו אל האלוהים, זאת אומרת, אומר לו, תשמע, הם לא רוצים לצאת, זה מה שמשה אומר, הם לא רוצים לצאת. והגישו אל הדלת, או אל המזוזה, אומר לו, בוא, תחזור בתשובה, בוא, תצא. ורצה אדוניו את עזרו במרצה, ועבדו לעולם. עכשיו תראו, במשפט הזה, יש תובנה בסיסית. אם אתה רוצה לצאת מהעבדות הזאת, אתה חייב קודם כל לרצות, להבין שיש מציאות פי אלף או פי מיליארד יותר טובה מהמציאות שאתה חי בה כרגע. אתה לא רוצה לצאת אחד כי אתה רגיל, שתיים כי אהבת את אדונך. זה מה שקורה היום. אתם אוהבים את הצרות, את האם ריקה, אתם אוהבים לטוס לדובאי ולטורקיה, ואפילו שהם אומרים לכם, אתם מטומטמים, לא, אנחנו ניקח את הברז ונבוא איתו הביתה. זאת אומרת, כל הישראליות המטורללת הזאת, היא בטח לא עם ישראל. הטרלול הזה שאתה לא רוצה לצאת, וגם היום לא רוצים לצאת, אומרים לך, תזריק, רץ, קח את הכתף הזאת, קח את הכתף ההיא, קח את התוכס, קח את השכל, רק עזוב אותי, תן לי לחזור לשגרה, תן לי לחזור לחרטות. ככה טוב להם בתאוות שלהם, טוב להם בקן יוון, טוב להם בשיעבוד למשכנתות לקירות, טוב להם בעיר 15 דקות,
טוב להם בכל מה שעושים להם, שמקרינים אותם, מתגנים אותם, מחסלים אותם, מסממים אותם, טוב להם. אתם מבינים שהעבד העברי נמצא פה סנטימטר ממך, או לפעמים בתוכך? העבדות הזאת, אתה יכול לצאת ממנה. צריך לקום המשה של היום, שהוא המושיע, והוא צריך למשות אותך. מאיפה הוא צריך למשות אותך? קודם כל, מרים לך את החוכמה לגובה המוח. זאת אומרת, הרי מים הם תורה, וחוכמה הם גם נקראת מים. אתה צריך להעלות את המים האלה למוח, לשכל, לכוחות שיש בך, בחיבור שלך עם בורא עולם. ואם אתה לא עושה את זה, אתה לא תצא בחיים שלך ממצרים, כי אתה טוב לך להיות עבד, כי אהבת את אדונך. ואז הוא אומר לך, תראה, ואם יש לך בת, גם אם ימכור איש את ביתו לעמה, זה מה שקורה היום. אנשים מוכרים את הבנות שלהם לעבדות. האבות מוכרים את הבנות שלהם לעבדות. כי לאן הוא מוכר אותה? לכי תתחתני, לכי לביקיני, לכי לים, תביאי בן אדם עשיר, שתוכלי לבזבז כסף, שתוכלי לעשות לכן יוון. כל היום אישה הולכת לעבוד, משועבדת, כל השיא הפינוק שלה, מדבר על נשים חילוניות, ולא עליכם חס חלילה, לחזור עם השקיות מכן יוון. היא קנתה קוצ'י ובוצ'י ומוצ'י ובוסי ובוסה, וכל החרטות שהן קונות, וזה אחר כך סמרטוטים. אבל היא עבדה על זה חודש ועוד חודש ועוד חודשיים, והיא משתעבדת, היא צריכה להחליף את הרכב, הוא צריך להחליף, אבל הוא מדבר פה על הבת, הוא מדבר על העמה. זאת אומרת, אתם יודעים מה זה, איך אומרים, עמה? עמה זה עיוור. מחר את העיוור, העיוור מחר את העיוורת. את העז העיוורת, זה נקרא עז עיוורת. אז הוא אומר, כי אם קור איש את ביתו לעמה, לא תצא כצאת העבדים. פה יש כבר סיפור אחר. אם ראה בעיני אדוניה אשר לא ידע והפדה לעם נוכרי, לא ימשה למוחה בבגדו בה. זאת אומרת, בואו נסביר את זה קצת בשפה שלנו למקומות שלא כתוב ברש"י, אלא כתוב אצל חיים מיקר, ושנוכל להבין יותר את העניין הזה. כשהוא שולח את הבת שלו, זה גם משהו פנימי משל עצמו. זה את הנשמה שלו, שהיא הבת שלו. אתה ממשיך, אתה בוגד במהות שלך, של אותו משה שנמצא בתוכה, של אותה נשמה שהשם הוריד אותה לכאן בשביל שתושיע את עצמה, כי קודם כל חייבת להיות גאולה פרטית, ואחר כך גאולה כללית. אז קודם כל בוא תושיע את עצמך ולהבין שכל מה שקורה לך ומה שקרה לך ומה שקורה לנו, ואין אחד שאין לו טונות של בעיות שיעבוד. הוא חייב לאהוב, והיא חייבת לאי, והוא יתגרש מהאי, וכל אלה חייבים, והכל חייבים וחייבים וחייבים, וזה סיחור שבלתי נגמר. אתה מלכתחילה לא היית צריך להיכנס בו, ואם כבר נכנסת, הגיע הזמן שתצא. ואם הגיע הזמן שתצא, השם אומר לך, בוא תצא, איך יוצאים? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אתה צריך קודם כל לפענח את המשפטים כמו שאני מפענח לכם אותם, ואחר כך, איך יוצאים? עכשיו תראו, עכשיו הוא בא ואומר, מכה איש ומת, מות יומת, ואשר, וכל אלה שפה, פה, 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 אשר תגנב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. וחי רבון איש, אנשים ויקו איש את רעהו באבן ובגרוף ולא ימות ונפל המשכב. אם יקום ויתהלך בחוץ על משענתו ונקה המכה, רק שבטו ייתן ורפו ירפא. אז עכשיו תראו, אני נתתי פה בקצה המזלג. פה אתה יכול ללמוד שמה שנקרא יש שן תחת שן. כשמישהו, עכשיו תראו, בצד אחד כתוב לא תיקום ולא תיתור. אבל מצד שני, בתורת המשפט, שן תחת שן. יבוא שלמה לחיאני המניה כזה, ויורם שקד, ופוגלמן, ואסתר חיות, ובעלה, ויגנבו מחיים עיקר 2 מיליארד שקל. רכוש. זאת אומרת,
קודם כל אומרת התורה, שן תחת שן. זאת אומרת, אם השן הזאת שווה ככה, אז השן שלקחתם, אתם צריכים להחזיר אותו, צריכים להוציא לכם, וברגע שישפטו את השופטים בשן תחת שן, שגנבו ועשקו ורימו וגזלו ועשו את מה שעשו בשם העבדות והשעבוד של התקופה הזאת, תדעו שהגאולה כאן ממש, ואם היא תהיה כאן בעזרת השם, שאנחנו נראה שופט אחד בעזרת השם, תגידו אמן כולכם מי שער פה, את יורם שקד בן ג'ינה, שהאיש הזה יעמוד למשפט יחד עם שלמה לחיין, יחד עם משה פרץ, יחד עם כל הגנבים שהם יחד עם אסתר חיות, יחד עם פוגלמן, יחד עם שואם, יחד עם כל היצורים האלה, יחד עם היועצת המשפטית, יחד עם שר, כל אלה צריכים לעמוד למשפט. כי כשהם יעמדו למשפט, תהיה הגאולה. איך אני יודע? כתוב שהגאולה נמצאת בפרשה שנקראת רות, פרשת, בגילת רות, ברות, רות אותיות התורה. ותגלה את התורה, איך תגלה את התורה? איך מתחיל? ויהי בימי שפוט השופטים, ביום, ויהי זה לשון צער, נכון? זה מצער, אבל זה משם נולד דוד המלך, משם מגיע העולם לתיקונו, ועכשיו זה צריך להיות התיקון האמיתי, בפורים, כי בפורים, זה הרי אמרנו שיש כיפורים ויש פורים. זאת אומרת, ביום הכיפורים יוצא ההמתקה של גזר הדין שהייתה בראש השנה. וכשאתה מבקש, חטאתי, אביתי, פשעתי לעולם דברך השם ניצב בשמיים, זאת אומרת, כל מה שכתבת הזה, תשאיר אותו שם בשמיים. אבל מה הוא אומר? הוא אומר ככה, כשאתם בתוך הזמן הזה שנמצאים באותה מגילת רות, יש פה מגילת אסתר, שתיהם באים לך, זה לגלות לך את התורה, וזאת לגלות לך את האסתר. האסתר שהבורא מסתתר, איפה הוא מסתתר? בפורים, שאנחנו נמצאים בתוך פורים, אז מה אנחנו קוראים? מה המצווה של החג? קריאת המגילה לכל תף, זקן, איש ואישה חייבים לשמוע מגילה. בערב ובבוקר. זאת אומרת, אין אחד שפטור מלשמוע מגילה. ואי אפשר לשמוע אותה ברדיו, צריך לשמוע אותה אותנטית. עכשיו, העניין הוא של קריאת או שמיעת המגילה, זאת אומרת, קריאת המגילה ושמיעת המגילה, שזה יהיה המצווה של פורים. למה צריך לקרוא ולשמוע? כולם, גם ילדים, וגם נשים, וגם זקנות. כי במגילה, אתה, מי שמקשיב למגילה וחוקר אותה, ורואה את הסיפור הנפלא שמסתתר בה, אתה רואה את הבורא בכל אות, בכל משפט, הבורא נמצא שם, אבל הוא לא כתוב בשמו. רומזים, החכמים אומרים, איפה שכתוב מלך, איפה שכתוב המלך, מתכוונים למלך אחשוורוש, במלך, בהמלך, וכשהמלך נמצא בסיטואציה כזאת של משפט, מדובר על בורא עולם. זאת אומרת, הבורא שברא את העולם הזה, החליט להיעלם ממנו, מעיניכם, מעינינו. אבל הוא נמצא בכל מקום. רק אתה לא רואה אותו, אז אתה חושב שהוא לא נמצא, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ואתה ממש לא. את יכולה עכשיו לשאוג על מישהו, את יכולה להקות מישהו, את יכולה לעשות למישהו משהו, לבן שלך, לבת שלך, לבעלך, אתה יכול לעשות למישהו, לעובדים שלך, לעובדות שלך, לא יודע למי. מאיפה זה? אין אלוהים בסביבה. הרי על כל דבר שאת עושה ואתה עושה, אתה תשפט. ואתה תשפט על צעקה שצעקת על בן אדם, על העלבה שהעלבת מישהו. אתם יודעים על מה אנשים הולכים להישפט? איזה משפטים יש? אם הייתם יודעים, ואם אומרים שהעונשים שיש, זה עונשים רוחניים בעיקרם, אומר לך, תראה, אם אתה רגוע, אז אתה תיכנס לגן עדן, תחזור למצב שבו הייתה בריאת העולם של האדם הראשון. אבל יש לך ממול שער של הגיהנום, אתם יודעים איך נראה הגיהנום והגן עדן? שני שערים, שניהם באותו מבוא, יש פה דלת ופה דלת. אותו מבוא. כי זה דבר גם רוחני, כל הסיפור הזה. עכשיו, כשאתה נכנס לשם, אם אדם היה רואה לשנייה את ההבדלים בין גן עדן לגיהנום, אז זאת אומרת, גן עדן זה באמת מקום שיש בו, שדעו גן עדן עצמו, מלא מלא רבדים,
במלא מלא עולמות, שכל מקום בגן עדן הוא מקום בפני עצמו. זה לא, עכשיו לא ניכנס לזה, אלא רק, ואותו דבר הגיהנום, יש מדורים. והמדור הזה, אלה שחטאו בפה. אתם יודעים, איש, הכי גרוע זה אישה צועקת. אישה צועקת, כתוב סנעתיה, בשל צעקותיה. אישה צעקנית, רגזנית, ומה ש... ויש כאלה נשים, היום נתקלנו בכמה כאלה, מי שהיה בהר ציון, וראה את הארבע מכשפות שהיו שם, מכשפות אמיתיות, אני מזהה אותם, אני אומר לכם, מכשפות. מכשפות גם, עכשיו, והם מעיזות לדבר למישהו שגדול מהם בגיל, ועוד באות עם שופרות לתקוע המכוערות האלה. הכיעור הוא לא רק במראה שלהם. ראיתי הרבה נשים בימי חיי. ואני יודע מה זה יופי. אלה מכוערות, מכשפות, מכוערות, אבל בשיא הכיעור. ולפי הכיעור של הפנים, הרי מה הפנים מעידות? על הפנים שלהם. והפנים שלהם יוצא כמו מוגלה החוצה. ואם העיזה לצעוק, עוד אחת שאתה מדבר מתופפת לך, יעני עוף לי מהעיניים. זאת אומרת, ותדעו לכם, שאלה עוד הולכים אחריהם אנשים תמימים. אחד איש שבק ואיש שוטרת, זאת אומרת שהשבק השתיל אותה, המחלקה היהודית השתיל אותה בשביל להפריע לראש חודש. זה לא הפריע לכלום, זה אבנם עשה כמה דקות של כבס כזה על הצער שבמקום כזה קדוש, אבל אנחנו מודעים שבתוך הקדושה חייבת להיות, אם זה לא היה קדושה, אם לא היו המכוערות האלה שם. זאת אומרת, המכוערות לא רק במראה שלהם, אלא גם באופי של ההתנהלות וההתנהגות שלהם. עכשיו, ממש מכשפות, מי שהיה שם וראה אותם, ראה מכשפות, תדעו, מכשפות. אז בקיצור, הקטע הוא של, שנוכל להבין, שאלה עכשיו פתחו לעצמם שערי גיהנום, העיזו לדבר ככה לבן אדם שלא עשה להם כלום. בשמיים הם קיבלו מכה, כל אלה שהיו שם, כולל הבעל שלהם, מכה שהם לא יקומו ממנה. הוא לא יודע במה הוא עשה, היצור הזה שם, אני לא רוצה להגיד את שמם בכלל, אבל אלה, אין תרופה למכתם. הוא מחופש לרבי, איש שבק, תסתכלו, אני יודע, עשינו עליו תחקיר, איש שבק, מחלקה יהודית בשבק, בא, מביא אותו שיקלקל את האיר, הוא לא הצליח לקלקל, הוא גם לא יצליח, משמיים, יטפלו בהם בעזרת השם, אין להם תרופה למכתם. עכשיו, אבל זה, למה אני מספר? אני אומר, מה מחכה להם? הם היו יודעים, המכשפות האלה, הם היו יודעים, זאת אומרת, הם ישר נכנסות לגיהנום. כל אישה שהיא אכזרית, או היא כפויה טובה, או צעקנית, או שעושה, גם, על אישה כתוב, סנעתיה בשל צעקותיה. זאת אומרת, אז אישה חייבת לשתוק. אישה אסור שהיא תצעק. אישה אסור שהיא תרים את הכל. לא לילדים שלה בחינוך, לא לבעלה. תקראו אותה מסכת קידושין או מסכות, מסכתות של כתובה. זאת אומרת, אישה הרים הכל על בעלה, הרי לך גיתך היא תוך שנייה מגורשת. ואין בית דין שיכול למנוע את זה. שיהיה לה 46 ילדים מאותו בעל. תבינו כמה הדקויות האלה, היא גרמה צער לבעלה, הוא גרם צער לאשתו. הנה הגן עדן, הנה הגיהנום. מחר יגיע, כי העולם הזה לא הפקר, והוא לא נגמר פה בזה שהשתלט את האדון שקד, או אדון לחייני, וגנבת רכוש, והשקת בן אדם. והדיינים שאיתך, והשופטים שאיתך, אתם כולכם, הגיהנום, זה לא, זה פריבילגיה. הם הולכים להתגלגל, בצרות של החיים שלהם, כולל כל מי ששם ידו במעל. אז עכשיו, סבינו מה זה המשפט. המשפט זה התוצאה של מה שאתה אומר, כי מה שאתה אומר, אתה מחבר אותיות, זה נקרא משפט. זאת אומרת, עכשיו זה לא רק איך שאתה אומר אותו, זאת אומרת, זה מה אתה אומר, אחד מה אתה אומר, ואיך אתה אומר. כי מה אתה אומר, יכול באדם להגיד מילה שטותית, כמו שעכשיו אתה זה, אבל אם אתה אומר אותו בצעקה, או ברוגז, או בצורה כזאת קיצונית, אז אתה נשפט, אתה בעצמך, או את בעצמך, על זה שהעזתם לצעוק על בן אדם. וזה לא משנה מי זה.
לא משנה, אין לך לא להעליב בן אדם, לא לפגוע בבן אדם, לא לצעוק על בן אדם. ותדעו לכם שכל מי שעושה או עושה את זה, אין תרופה למכתו. יחזור בתשובה, יחזור 100 פעמים בתשובה, לא יישב ויעשה תשובה על הדבר הזה של להעליב מישהו, לפגוע במישהו, לצעוק על מישהו. רק אני אדבר, הרי קורא משה לשני אנשים ניצים, אומר לו, רשע, למה אתה קרח? הוא לא יקרה, הוא רק הרים את היד. הרם את היד, אתה כבר נקרא רשע. עכשיו, אם קיללת או צעקת, אתה כבר לא רשע, אתה רשע רשעתיים. זאת אומרת, אותו דבר לגבר, אותו דבר לאישה. אין דבר כזה בעולמו של הבורא, כי אתה מתעלם ממנו. מה זה מתעלם ממנו? אם אישה צועקת או איש צועק, או אתה עכשיו יוצא, מישהו עקף אותך, אתה יוצא אליו, אתה בריון, תדע לך שבאותו רגע אתה עובד עבודה זרה שאתה כועס, שתיים, עבודה זרה שהיא החמורות ביותר, דבר שני, אין לך תרופה לכל השטות הזאת שעשית. בשביל זה אנשים, לפעמים אחד יוצא צועק על מישהו ברחוב, ולמה הורג אותו? זאת אומרת, משמיים נתנו לו פקודה להרוג אותו, בגלל הצעקה. כי פה אסור לך לצעוק, אסור לך לריב. מי שמחרחר ריב, במיוחד במקום קדוש, זה מה שעשה היום מהזה ולאחימי הזה, יחד עם ה... אלה, אין להם עולם הבא. אין להם. צריכו לעשות, לא יום, 100 ימי כיפור לא יחפרו להם. כי הם בטח לא יבואו לבקש ממך סליחה. אז תבינו שהדברים האלה של משפט, אז המשפט לא רק אתה, כאילו, שאתה חווה משהו, ואם אתה כועס או את כועסת, יש לך משפט כל רגע, אתה עכשיו כועס, יש לך משפט בשמיים, טק, משפט, טק, משפט, יש לך דיינים, אומר, רגע, תירגע, עוד שנייה, אנחנו מוצאים עליך גזר דין מוות. יש לך נשמה עוברת למעלה תהליך, אבל הכעס, היצר הרע, הדרך שלו ללבות את זה כמו בנזין, כאילו בן אדם, הרי, כשאתה אומר, אומרים פרקי אבות, אומר לו, תראה, מה שווה לך כל הכעס? אלה שנוח לכעוס ונוח לרצות, זה יצא, זה אחד אבל. מה, אתה כועס בשנייה ואחרי זה אתה מתרצה? מה יצא לך מכל זה? וזה שלא רוצה להתרצות ורק כועס, נקרא רשע מרושע. זאת אומרת, התורה נגעה בכל דבר לפי זה, וזה דברים שכיחים. תבינו, אנשים צועקים, הולכו היום למקומות עבודה, או אפילו סתם מתחלת דלק, אפילו סתם. אנשים רבים אחד עם השני, יושבים וזה, פתאום שנייה, אתם רואים, פתאום זורקים כיסאות, פתאום זה. זאת אומרת, ואתם יודעים מה קורה בבתים של זוגות? אתם יודעים איזה כסח יש? מילולי, אז במכות. נכון? כל הכועס, זאת אומרת, מה זה כל מיני גיהנום שולטים בו? כשהכועס הזה לא שולטים בו רק עכשיו, הוא יש לו כרטיס ירוק לגיהנום. זאת אומרת, אין לו שום צד להגיע לגן עדן אי פעם. כי כל הכועס, הגיהנום דורשת שלו. אומר, זה כעס, זה עשה עבודה זרה. עכשיו תראו, זה אחד הדברים הכי קשים, כי אנשים מכיסים, לא יעזור לך כלום. וקשה מאוד עכשיו, אבל מה יש? נגיד אם אתה אומר, יש בן אדם שרוצה לחנך את הילד שלו. אז הוא עושה דמות של כועס. עכשיו, אם הוא יגזים בזה, הילד שלו יצא. כי הוא לא יודע שהוא עושה דמות של כועס, אלא הוא, הבן שלו יהיה כעסן אמיתי, ואז הגיהנום ששולטים בו יהיו שם. זאת אומרת, הרבה אנשים חונכו, אנשים מחנכים את הילדים שלהם בכעס, או גם בין אישה לבעלה או בין בעל לאשתו. הוא כועס עליה, עשתה ככה, והיא כועסת עליו, הוא עשה ככה. עכשיו, הכעס הזה, זה הגיהנום אצלו והגיהנום אצלה. מה יצא לכם מזה? מה יצא מזה? אבל היצר רע, הוא איך הוא נכנס? הוא נכנס בדברים האלה, הוא נכנס לתוך הנשמה של אותו בן אדם שיש לו את הפוטנציאל לכעוס. ומשם הוא ישר מתדלק אותו. את אותו איש ואת אותה אישה. אבל החיים של שני אלה, הגיהנום שלהם זה פה. למשל, תראו, אחד הדברים שאומרים על גבר שהייתה לו אישה רעה וצעקנית, נגיד אישה צועקת עליך, שאתה נשוי, הבן אדם הזה בטוח הולך לגן עדן. למה? כתוב, כי את הגיהנום היה לו פה. לא כתוב את זה על אישה. כי שם זה חוק אחר. זאת
זאת אומרת, אם היא, כתוב, אישה בונה, אישה הורסת, אישה בכוח שלה להקים את הגבר, לעשות אותו מלכות, או לעשות אותו עבדות. באישה יש המון כוח, וזה אגב הנשים הצדקניות, שאחד הדברים שאומרים לנשים צדקניות, זה החוכמה, כי כתוב, חוכמת נשים תבנה ביתה. זאת אומרת, הבניית בית תבוא מחוכמת נשים. זאת אומרת, חוכמת נשים אין בכלל ואין כפרט. וזה קשה. העניין הוא של האישה, שאני היום אומר לכם בוודאות גמורה, בגלל כל התהליכים שנשים עוברות פה, אין באינדוס התודעתי, אין במקומות שהן לא צריכות להיות בהן, אין בזה שהפכו אותם לגברים, אין, זאת אומרת, התוצאה של אלו, זאת אומרת, אם אישה התחתנה עם גבר שהוא לא גבר, ויש כאלה המון, היום, לא רק מהזריקות, אלא פשוט פיתחו תודעה, כמו שאמרנו עם האריה, שגדל עם הכלבים, ונהיה כלב, זאת אומרת, אותו דבר, גם עם נשים, אם גידלו אותה עם בנים, והיא צריכה לראות כמו גבר, אז היא בבית שלה תתנהג כמו גבר. זאת אומרת, מה זה תתנהג כמו גבר? היא לא תשמע את מה שהוא מבקש ממנה. ואם הוא כן ישמע למה שהיא מבקשת ממנו, אז במקרים הקיצוניים, אז זאת אומרת, הדואליות הזאת, זאת אומרת, היא אולי תשפוט אותו, הוא יהיה שפוט שלה, הוא לא ירגיש כל כך שהוא שפוט שלה, כי הוא ירגיש שהוא הצד הנשי בתוך הזה, אבל הוא, בגלל שהוא נשי והיא גברית, אז זאת אומרת, וזה לא בטבע שלהם, אלא מה שעשו פה, את המוטציות האלה שעשו האילומינציים עם כל מה שהם חינכו פה דור שלם או דורות שלמים, במיוחד במאה השנה האחרונות, במיוחד בחמישים שנה האחרונות, במיוחד בעשרים שנה האחרונות, זאת אומרת, הם פירקו את והם קראו לזה שוויון, אין דבר כזה שוויון בין בעל לאישה, שכחו מזה. בלי להיות שוביניזם, בלי להיות משוויניזם, בלי להיות כלום. איש הוא דג, אישה היא ציפור, זה לא הולך ביחד. אתה יכול לקחת דג, להפוך אותו, לתקוע לו כנפיים, הוא יהיה ציפור? הוא לעולם לא יהיה ציפור. אותו דבר. הצד השני, הם חייבים להבין את המעמד שלהם. אתה ציפור, היא דג או ההפך, ואתה תשחה במים ואת תעופי במעוף שאת נמצאת בו. ואם אתם לא מבינים את זה שהדואליות או הזוגיות או הדבר המוצא האמיתי בין שניים, תהיה אתה גבר, תהיה את אישה, ואומר לך מה זה להיות גבר? תפתח את הכתובה, יש מסכת שבע לשבוע. עכשיו אפילו שאתה נשוי 4,000 שנה. פתח את המסכת, תלמד. מה רוצה? מה השם אלוקיך רוצה ממך? מה הוא רוצה? מה ביקש ממך? תגידו, מה השם ביקש ממך? מה השם אלוקיך רוצה ממך או ממך? מה אמר לך? תחצה את האוקיינוסים? תעוף עכשיו לאנטרטיקה? מה ביקש ממך? להזיז הרים? לאהוב אותו, לשמור את המצוות שלו. מה כל כך קשה בזה? העם ישראל, תתעורר. המוות מעבר לדלת. השואה כבר פה, החושך פה, העבדות פה. אהבת את אדונך, אתה רוצה להישאר פה. עבד, את רוצה להישאר? אז הוא אומר לך, בזכות נשים צדקניות אתה תצא. מה עשו אותם נשים צדקניות? קודם כל, לכת, לך תלמד, ואת תלמדי, מה התפקיד שלך בחיים, מה התפקיד שלך בחיים. כי כשיש מלחמה בבית, אז יש מלחמה בחוץ. וכשיש מלחמה בחוץ לבית, יש גם מחוץ לבניין, ואחרי זה מחוץ לרחוב, ואחרי זה מחוץ לשכונה, ואחר כך מחוץ לעיר, וכן הלאה וכן הלאה, שאתה מגיע שכל העולם נחרב מאותו בית שמחריב את עצמו, בגלל שאין תאום והתאמה בין ציפור לדג, בין איש לאישה. אתם חייבים להבין, שם אני נמצאת גם מונחת ומקופלת הגאולה. כי קודם כל הגאולה היא פרטית. והגאולה הפרטית אומר, קודם כל, הרי מביאים לך את אברהם ושרה. אומר, זאת אומרת, שרה זורקת. מילה אחת לא במקום לאברהם. השם ישפוט ביני ובינך. וואו, שמחת החיים שלו.
או צחקה בליבה, ואז השם יוצא, אומרת, אדוני זקן, השם לוקח על עצמו בשביל שלום בית. איך את מעיזה להגיד על בעלך, אדוני זקן? את משפילה אותו. מה זה זקן? זה אברהם אבינו. משנה הגיל שלו? משנה איך הוא נראה? מה זה בשביל בורא עולם להפוך אותו לילד או לנער בשיא עונו? הרי גם הוא צוחק מזה, אבל היא צוחקת עליו, ולכן היא נענשת. ושרה אימנו, זה גלגול של חווה, זה שרה, זה לא אישה, זאת שרה אימנו, זה אין לנו מושג והבנה ותובנה על מי מדובר פה. אבל משפט קטן שהיא אמרה, ואדוני זקן, העליבה את בעלה, תגמר הסרט שלך. זה יצא מהתורה, מתה מפרק את הצוואר שלה, והוא הולך לבקותה בכף קטנה, זאת אומרת לא בכי כזה גדול. וישר מיד יש לו פילגשים ועושה חגיגות, כביכול, אני חלילה לא אומר את זה זה, אבל הזקן הזה, יש לו עוד פילגשים ובנים לפילגשים. כל זה ממילה, לא במקום שהיא הוציאה. אין להעיז להעליב, לא את הבעל, לא אתה את אשתך. אם אתה מעליב, אתה פוגע, המשפט שהוצאת מהפה הוא המשפט שלך או שלך בשמיים. תדעו, זה, המשפטים זה לא דבר פשוט בכלל. כי המשפטים שאתה מוצא זה, כתוב שהאדם ישפט בפניו ושלא בפניו. ואמרנו את זה בהרבה שיעורים, אבל נגיד על זה עוד פעם. מה זה ישפט בפניו ושלא בפניו? תדעו לכם איך זה עובד. עוברת שנה, עשית איזה משהו לא טוב, במשפט. אמרת למישהו משהו שפגע בו. זה לא כל כך שמת לב. זאת אומרת, אמרת לבעלך, אמרת אפילו לבן שלך. אמרת לאחיך, אמרת לאביך. או אמרת, או על אותו משקל, לא משנה מי אמרת. והמילים שפגעו בבן אדם, הפגיעה, תבינו, במשפט בפה. אם את או אתה פוגע בבן אדם, וזה לא משנה אם אתה חושב שהוא רשע. אם את אישה וחושבת שבעלך רשע, קומי אופי צי מהבית. אין לך מה לחיות, כי את תשמידי את בנייך, את בנותייך, תחרבני את ביתך, וכן על זו הדרך לאיש. אם אתה חושב שאשתך לא טובה, ואתה מקנה לה, וזה, תוציא אותה מהחיים שלך. כי אם לא, הגיהנום יהיה לכם בבית. ממש יהיה לכם בבית, וזה מה שקורה לאנשים. אם אתה, במיוחד היום, שזה תקופת הבירורים, שהשם רוצה לברר מי הנשמות האלה, איך הם ימשיכו, באו לפה לתקן, הם הורסות. אז השם אומר, לא, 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 לא בבית ספרנו, תתגרשו עכשיו. כי התוצאה של אותם גירושים או אותם דברים שקורים, הם באים מתוך אותם משפטים שהיא זרקה לו משפט והוא זרק לו משפט, ואז נוצר הקצר. אותו דבר גם בין אחים, או אותו דבר בין משפחה. איפה יוצאת המלחמה בדרך כלל? בתוך אנשים קרובים. אתה עכשיו הולך ללחם עם השכן מקומה 19, או עם השכן בקצה הרחוב? ממש לא. אתה עם מי אתה תלחם, או עם השכן מהדלת ליד, או המקומה מלמעלה או למטה, הרדיוס הזה, שם תהיה המלחמה, ובעיקר בתוך הבית, אתה והבן שלך, אתה ואשתך, אשתך ובעלה, וזו הדרך על כל מה שקורה פה בעולם הזה, בארץ הזו במיוחד. זאת אומרת שאם אתה רוצה, אתם יודעים שהטיפות מים שיורדות בגשם, אין טיפה אחת דומה לחברתה. ואין טיפה אחת שנוגעת, אחד מהפלאות שאנשים לא רואים את הניסים האלה ואת היופי של בורא עולם, יורד מענן טונות של מים שהופכים אחרי זה לשלוליות ענק. ראיתם את זה בשבוע האחרון. אבל כשהטיפות יורדות, תקפיאו את זה בהילוך איתי, כל טיפה, כלפי חוץ היא דומה, אתה מתקרב בזום, אתה רואה שכל טיפה שונה, אין טיפה אחת דומה לשנייה. וגם דבר נוסף, הן לעולם לא נוגעות אחת בשנייה. זה פלא פלאים. איך הבורא מוריד משמיים. אין סוף של טיפות, וכל טיפה
לא נוגעת בשנייה ולא דומה לשנייה. אז לכן, אומרים לפעמים שאנשים דומים כמו שתי טיפות מים. נכון, אומרים שתי טיפות מים? אז הטיפות מים רק דומות כלפי חוץ. אבל כשאתה מתקרב, עושה תקריב, אתה רואה שהן שונות לגמרי, בין טיפה לטיפה. מה זה צריך? אני אגיד לך משהו, תראה, זה קורה בפועל, זה קורה בפועל מה שאתה אומר. אני אומר, רק תחליף את השם לעברית, אני אומר ליוסף. כזה שם יפה, זה בעברית, למה אתה לא רושם אותו באותיות שלהם? הגירושים האלה קורים בפועל כי כמעט כל בית שלישי בישראל כעובדה, אנשים גרושים בו, ובית שני בחיים בגלל אילוצים. אבל העניין הזה של כמו שהוא אומר פה לגרש, מה אמרת? תראו איך גותר. כתוב ככה אומר שיצא חינם מן כסף. ואז נכון, כתוב שיגרש, יגרשן הרגע. אז תדעו לכם, כל העניין של הגירושים זה קשור גם כן לגוג ומגוג, התקופה שאנחנו חיים בה. כי איפה זה נמצא כל העניין הזה? הרי בגירושים יש את המילה גט, זאת אומרת גירושים זה גימל, וגט זה גם גימל וטט. למה קוראו לזה גט? כי בכל התורה אין בשום משפט שגימל בא לפני טט. אין כזה משפט בכל התורה כולה או בכל מאמרי החכמים, אז זאת אומרת זה נקרא גט קריטות. זאת אומרת, כשאין מילה, זאת אומרת, המילה הזאת של ג' וט' אין לה שום משמעות, ומכיוון שזו המילה היחידה בעולם שאין לג' וט' משמעות, אז זה, זאת אומרת, אין משמעות לחיתוך הזה עכשיו בין בני הזוג. למה? כי הג' נועד בגלל שאין התאמה. זאת אומרת, ג' וט' לא הולכות ביחד, אין בזה שום מוצא. אז לכן, לתת ג' זה גם מצווה בסופו של דבר, כי גירושים זה גם מצווה. אפילו שתגידו שהמזבח בוכה, אבל מישהו הוריד אותך לגיהנום, גם לך וגם לה, במיוחד בתקופה של היום. היום אנשים לא רוצים להתחתן, מדברים בחורים צעירים. הם לא רוצים לשמוע על זה בכלל. אומר לי, בשביל מה? שתיקח לי מזונות, שאני אהיה לכם שועבד לה? לא מעניין אותי. ואני שומע את זה מהרבה אנשים, כולל דתיים, אבל שלמדו בזה, שהם לא רוצים להתחתן. מולה, לא טוב להיות האדם לבדו וכל זה, אבל לפעמים, אם אתה לוקח את זה, אם אתה לא מצאת אישה, כי כתוב מצא אישה, מצא טוב, אחר כך כתוב מקום אחר, זה אותו שלמה המלך, אתה מצא אישה, מצא טוב. זאת אומרת, אם מצאת אישה באלף, שין ואי, מצאת משהו טוב. אבל איפה הבעיה מתחילה? אותו שלמה אומר, מוצא אני, מר ממוות את מי? האישה. מה הרגע תחליט? מצא אישה מצא טוב, הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. זאת אומרת, ינו, המוות זה הדבר הכי קשה שבן אדם יכול לעבור בימי חייו. שלמה המלך שיש לו את כל החוכמות בעולם, אומר לך, תראה, אם אתה חי עם אישה רעה, כל יום יש לך עובר מוות, אז זה מר ממוות. המוות הוא מר והכי קשה לאדם, אבל כשאתה עובר אותו כמה פעמים, אז הוא מר ממוות. זאת אומרת, כל אחד שחי עם אישה שצועקת עליו, רודה בו, לא נותנת לו, לא עושה לו, לא מבשלת לו, שולחת אותו, אתה מביא לה משהו, אומרת לך ככה, אתה מגיש בגמרא סיפור שלם על התנה, שרצו להראות מה זה אישה רעה, ואחר כך התווכחו כשהוא עבד עליה, כאילו הוא ביקש ממנה בבוקר, תכיני לי מרק עדשים,
הייתה מכינה לו מרק גזר. אז, אבל היא הכינה לו, אבל עוד משהו ביקש. אז שואלים החכמים, אם זאת אישה רעה והיא צריכה לקבל את גט, ועכשיו, אז עכשיו, ומה הם הלכו החכמים? יותר מזה. הוא ביקש ממנה, תעשי לי מרק אפונים, או עדשים, והיא עשתה לו מרק אחר, אולי גם עשתה לו אותו מרק קר, זאת אומרת שהוא לא טעים. זאת עילה לגירושים בכתובה, שתבין. הגישה לו קפה, והקפה הרי כשהוא פושר הוא לא טעים, הגישה לו אותו פושר, אומר לה, הרי לך גיטך. היא צריכה להגיש לו קפה כמו שעושים קפה. לא כמו שעושה לעצמה, ככה תעשה לו. אלא אם כן היא יודעת שהיא אוהבת רוחות, אבל היא יודעת, מה, קודם כל תברר מה הוא אוהב, וזה היא תעשה לו. אומרת הגמרא ושואלת ואומרת, עכשיו מה הוא עשה? הוא ידע שאם הוא יגיד לה, תעשי לי מרק אפונה, היא תעשה לו מרק עדשים. אז מה הוא היה אומר לה? תעשי לי עדשים, הוא ידע, הוא הפך את המציאות, כאילו הוא רצה בעצם אותו יום מרק עדשים, אמר לה, תעשי לי אפונה, היא ידע שהיא תעשה לו ההפך, אז זאת אומרת, היא כאילו יש בה משהו שהיא מרשעת, שעושה לו בדיוק דווקא, אבל הוא התחכם לה וקיבל את המרק שהוא רצה. אז שואלים בגמרא, אם זה נכון מה שהוא עשה? זאת אומרת, אם הוא לא, כאילו, אולי היית צריך לסבול ממנה, והיית צריך, אולי אתה, יש לך איזה תיקון פה, אבל זה סוגיה בפני עצמה, אבל רק עצם השאלה שנמצאת בגמרא, היא גם מצחיקה וגם היא, מה אתה אומר? השם של היום? גיגית של נסקוף. סוברת אתה גם במועדון של אלה שנפגעו מנשים. אז, אבל תדעו, אני אומר לכם מתוך זה, אין דבר יותר מושלם ויפה וטוב מנשים, שלא יהיה למישהו פה ספקות. גבר לא יכול בלי נשים. עכשיו, העניין שחלק מהנשים, אמרתי לך, או שכמו שאמרנו בתחילת קודם, שהם לא אשמות, הפכו אותם. הפכו אותם לגברים, אמרו לה, תשמעי, את צריכה סיגר, את צריכה נעליים של בוקר, את צריכה ג'ינס צמוד, את צריכה להיות בריונית, את צריכה להיות גבר. השתילו לה כבר בתודעה, אני לא מדבר על הרבה נשים כאלה, אני מדבר על נשים, זאת אומרת, את לא יכולה להיות גבר, מכל הפרמטרים שיש, ואם את רוצה להיות גבר, אז אל תתחתני. כי כשתגיע הביתה לגבר אמיתי, הוא קיבל גבר, את קיבל, את מצאת מין את מינו, ואתם כל היום בקסה. לא יכול להיות, פרקו את החבילה, לא מתאים. כי לא יכול להיות, לא יכול להיות איש שהוא בצד הזה, שהוא והיא כבר מתחילה. זאת אומרת, יש ביניהם סימפתיה ומשיכה, ואיזשהו סוג של אהבה, אבל תדעו, כל האהבות האלה הן באות מבסיס של תאווה, ובמיוחד שהן באות מזוגיות שהיא נפתחת בזה שהוא מנסה אותה והיא מנסה אותו, והם צריכים לקור תקופה ביחד. הוא והיא כבר גרו עם 400 איש ביחד, והם הגיעו ל-401 בשביל לדעת אם זה עובד או אם זה יוכל להצטרף אחד לשני. ופה כבר מקור כל המחלות. כי כשאתה בן 18 או 17, ואתה הולך עם אותה אישה שאותה הכרת, ואת הולכת, אפילו שהיא תגיד, הפסדתי את החיים, יש הרבה זקנות שהן בגיל 100 או 90, אנחנו בעיראק או במרוקו חיתנו אותי, או בתימן חיתנו אותי בגיל 14, אז מה הפסדתי? כי ראת העולם של היום, אומרת, רגע, אז למה אני לא כמו הנכדה שלי? כאילו אני יוצאת לבלות, אני מכירה עוד אנשים. זאת אומרת, היא מבחינתה, יש לה הפסד מנקודה שלה. אבל היא לא רואה עכשיו את העולם שהיא הקימה אחריה, היא הגיעה לגיל מופלג, ובזה שהיא דווקא התחתנה בגיל 15, 16, לא שאני מעודד את זה, רק אומר איך המציאות שלהם, גם היא התחתנה בגיל 18, והיא לא ראתה אף אחד לפניו, זאת בדיוק המציאות שצריכה להיות. זאת אומרת, הרי אין דבר שלא מכריחים שום אישה לשאת אף איש. אין דבר כזה בעם ישראל, חייבת שתהיה לה, קודם כל, גם אצל לבן, הרשע מכולם, המחשף מכולם, באבא שלו, כשאנחנו קוראים את התורה, זאת אומרת, נשאל את פי הנערה.
והיא הייתה בת 3. זאת אומרת, והיא לא ראתה אפילו את מי שהיא הולכת להתחתן איתו. זאת אומרת, רק סיפרו לה שזה הבן של אברהם, וזה, הוא נראה ככה, נתן לה תמונות, הראה לה, אמרה, תראה איך הוא נראה. אז היא הסכימה, אבל הם, המשפחה שלה, לא יכולה לקפות עליה. נשאל את פי הנערה, זאת אומרת, גם בגמרא, גם במסכת כתובה, זאת אומרת, אם אין מציאת חן, לא מחתנים. אם האישה אומרת, לא מוצא חן בעיניי, לא מחתנים אותם. התהפך העולם, לא מחתנים אותם. ודף, אם יעשו לה בכוח, הלך עליה, הלך עליהם, הלך על כל הסיפור הזה. לכן, לא נמצאים בסיפור הזה. אם הייתה לה מציאת חן, עכשיו זה נכנסתם לדרך שכל אחד יתקן. משהו מסוגל. והתיקון פה בא... מה? לא הבנתי את השאלה. על מה הגט, כאילו שהיא דורשת ממנו להביא למתנות כמו שהנוצרים? על זה אתה מדבר, כאילו, אם אישה מבקש דבר כזה, הוא יכול לתת לגט, אז בהחלט כן. כי תראו למה. אם זאת השאלה, אני פשוט לא הבנתי את הנוצרים. העניין הוא ככה. אם אתה עכשיו נושא אישה, אני מדבר ברוח היהדות, לא ברוח החילוניות. זאת אומרת, רוח החילוניות זה נועד מראש לשום דבר. וגם התוצאות והשרשור של הילדים שיצאו, זה גם כל כך קשה שהקדוש ברוך הוא צריך להשמיד את העולם עם אותם ילדים שיצאו מזה. למה? כי תבינו למה. אני כבר אמרתי לשיעורים קודמים, אני אגיד את זה עוד פעם. כי זה חייבים לחדד את הנקודה הזאת ולהבין אותה. אישה ברוחניות ואיש צריכים להיות שהוא הראשון שלה, במיוחד שהוא הראשון שלה, והיא הראשונה שלה. במיוחד שהיא הראשונה שלה. כי לא צריכה להיות השוואה ולא משוואה. זה בצד שלו. בצד שלה, בצד הרוחני, בשביל זה כתוב בתורה עצמה. איש ייקח אישה בבתוליה ייקח. זאת אומרת, אתה חייב לשאת אישה בתולה כשאתה בתור קהל ישראל. כי אין מושג כזה שהיא לא בתולה, והתורה גם על זה כותבת, רק אם מצאה מישהי בשדה ואנס אותה. באונס, היא, עכשיו יש פה בעיה, האונס חייב לשאת אותה. כל אם, אפילו שהיא מכוערת, אפילו שהיא לא רוצה בלה, אפילו שהוא נשוי עם עוד 8. הוא חייב לשאת אותה לפי התורה. זאת אומרת, אם הוא אנס אותה נגד רצונה וביטק אותה, זאת אומרת, היא לא בתולה, הוא חייב לשאת אותה. עכשיו, פה צריכים להבין על מה מדובר. לכן, אז היום, המציאות שקיימת היא דלגה על התורה. כי המציאות שקיימת לצערנו, היא מעבר למה שהתורה כותבת. זאת אומרת, אין מצב שאישה מגיעה לא בתולה, לנישואים. עכשיו, מה, אז תגידו, בסדר, אז כל הנשים כאלה היום, החילוניות, אפילו לחזור בתשובה. אז קודם כל תדעו, הפגם המהותי הוא בלתי ניתן לתיקון, שאנחנו מכירים, כי כל דבר אולי אפשר לתקן, אפשר, אבל איך לתקן אותו, זה היא צריכה קודם כל להתגרש מכל אלה שהיא הייתה איתם, במיוחד מהראשון. אם היא לא עושה את זה, אז או שהיא תצהיר על עצמה, והיא צריכה לעשות את זה בפני בית דין, שאני הייתי, מה שנקרא, בתשלום. הייתי זונה. ואז היא אומרת, אני מגיל שהתחלתי, זו הייתה העבודה שלי, ככה היא אומרת, לבית דין. והיא אומרת, אני עכשיו רוצה להתחתן. הוא אומר, תנסי. מה ההשלכות של זה? אתם יודעים שיהושע נשא את האישה הכי יפה בעולם, אחת היפות בעולם, שהמקצוע שלה היה זנות. קוראים לה רחב.
ולא סתם זונה, זונה צמרת. אבל בגלל שהיא עשתה תשובה בתור גויה בכלל, ויש כמה סיפורים בגמרא שאילצו, כאחד בנביאים, למשל כתוב, סיפור מעניין, כתוב ש... זה הולך ככה, כי הקדוש ברוך הוא שואל, סליחה, הנביא שואל, זה נראה לי יהושע, אני לא זוכר, הנביא שואל, אז רגע, כן, רחב עשה תשובה, אבל תקשיבו טוב רגע, כי זה לא דברים כפשוטם. היא עשה תשובה גדולה, רחב, היא גם מוזכרת שזה היא גם קיבלה נפח גדול בנביאים. מדברים עליה הרבה, זאת אומרת, יש נשים כמו יעל, אבל שתיהם דווקא באו, כי גם אומרים על יעל, אם היא עשתה מעשה זנות, שהיא בעצם שכבה עם סיסרא, והתישה את כוחותיו, וזה מה שהיא עשתה איתו. והיא בכלל הייתה אישה נשואה, אשת הכיני, אבל אצלהם אולי זה פחות, אבל לא משנה, בחילת הרעיון, בשביל להציל עולם שלם, אז היא מוזכרת בתורה דווקא לשבח, שהיא בעצם... נפל, קרה בין רגליה, כמו שכותבת דבורה, על יעל, שהיא הרגה את אחד צורר היהודים, רציני מאוד כמו גוליאת, ושם התורה כותבת, התנ"ך כותב עליה, שעל יעל, אשת חבר הכיני, אבל זה לא עכשיו הסיפור, אני רק אומר שיש נשים שדווקא בעניין הזה, שהם עשו משהו שהוא אסור, הם הצילו עולם, וזה מה שבעצם רחב הצילה את עם ישראל. כי היא הצילה אותם גם מהכישוף, ולכן היא גם זכתה, זאת אומרת, לא רק שהיא עשתה תשובה, אמרתי, היא גם הצילה פיזית, החביאה אותם בתוך הכישוף, היה צריך לשים את זה בתוך קנים שלא מיוחדים, היא ידעה את הכישוף, איך הכישוף עובד, והיא הסתירה אותם בתוך מצב שהמחשבים לא ימצאו אותם, ואז זה נקרא חוט השני שהשתלשל מהחלון, אבל זה סיפור בפני עצמו, אני לא עכשיו נכנס לזה, אבל סיפור מאוד יפה ומעניין, אבל הוא פותח הרבה חלונות והרבה צוערים לדברים אחרים. אבל בואו ניגע רגע במה שהפסקנו על העניין הזה של... זאת אומרת, גם רחב, כמובן, גם על רחב וגם על כל אלה שהיו פה. אבל אנחנו מדברים על העולם של היום. בעולם של היום, השיבוש הוא כל כך גדול, שמבחינת... זאת אומרת, היא צריכה לבוא לבית דין, להגיד, הייתי כך וכך, מכרתי את גופי בכסף. היא צריכה להביא את הראשון, להגיד, שמע, אני עשיתי איתך את זה, מעשה זנות. כי רק ככה היא פותרת את עצמה מניסויים שהם, מה זה? זה בדיוק הרעיון שיש לכם בן חמור, שהוא קודם כל גוי, הוא לא כפוף לתורה, הוא לא כפוף. זאת אומרת, מבחינת הרעיון, הוא גם בן מלך. זה שהוא אנס את דינה, הרי על זה יעקב אומר לבנים שעשו את זה, הרי שמעון ולוי, הרי איך שמעון ולוי, שני ילדים בני 13, הורגים עיר שלמה. וזה חוזר בגלגול, אחר כך הם ה-24,000, ועוד פעם 24,000 שמתים במדבר בגלל מי שהם הרגו. ויעקב אומר, למה אחרתם אותי? אומר להם, למה עשיתם את זה? זה לא, העונש פה לא בוצע בתור מה שנקרא בתורה, איך מענישים או איך משלמים. זאת אומרת, אצל, למה הרגו אותו? זה, הם החליטו על דעת עצמם. וכשהם החליטו לדעת עצמם, זה אחותם, יעקב לא הסכים איתם. הוא אמר להם, הבאשתם ואחרתם אותי, ואחר כך גם בצוואה שלו, בברכות של ראובן, שסליחה, של שמעון ולוי, אומר שמעון ולוי אחים, הוא קודם כל שם אותם כמו שני תאומים, שלא תבוא נפשי איתם, שלא יהיה לי איתם חיבור, כי זה לא אני. זאת אומרת, יש להם את הכוחות שלהם, שמעון ולוי, אבל יש להם לתקן בסודם לא טוב נפשי, וכל הסיפור הזה, זאת אומרת, אז זה לא היה פה עונש.
לא היה פה עונש, כי יעקב לא מסכים עם הערג הזה של שכם בן חמור. זה לא רק אותו הרגו, הרגו את כל העיר, את האבא שלו ואת כל האלה שלו, ואחרי שהם עבדו עליהם, שאמרו להם שזה. זאת אומרת, השאלה פה היא לא מתאימה, קודם כל לא יהודי, דבר שני, זה לא היה פה דין תורה בשביל להרוג אותם, אלא הם עשו את הדין בעצמם נגד אביהם, והוא גם אחרי זה יוצא עליהם על זה, אז לכן הבנת את התשובה. הם הרגו אותו, לא, כי כתוב לא יעשה כך, כתוב שגוי, זה כמו שעכשיו ערבי, למרות שפה בארץ, אם אתה עכשיו תהרוג את האנס הערבי, תבוא עליך אסתר תמות, ותיקח אותך לבית סוהר, או פוגלמן, הפגר הזה וכל היצורים האלה. אם אתה לא מבין שאתה חי פה בעולם הפוך, אז כדאי שתתעורר. זאת אומרת, אם היום יבוא ערבי, מה שהם עשו עכשיו, ואנסו את הרבה דינות, ראיתם את התמונות, ומזעזע, נכון, כביכול, אז הנקמה לא צריכה לבוא. אם היה שמעון ולוי עכשיו, אין עזה. לפי השיטה שלהם, אין עזה. בלי בדין, לא באג, הם היו את כל אלה חותכים. הרי אנסו פה את אחותינו, לא? הרי אלה שאנסו אותם זה החיות שלנו, אם אתה עברי. זאת אומרת, מה זה? לא הבנתי את השאלה. טוב, לא. בואו, זה לא סוגיה שצריך להתעמק בה, אבל מבחינת הרעיון, שנבין רגע, הקטע של, אני לא נכנס לזה כי זה יהיה מורכב, אבל לקחתי את הקטע של עזה ושל היישובים בעוטף, שבנות נרצחו, נאנסו, לפי השיטה של שמעון ולוי, ואני בטוח שכולם מאמצים את השיטה הזאת, הוא מחסל את כל העיר, עם המלך, עם בת המלך, עם בני המלך. לא משאיר מהם אחד. זה לא על דעתו של יעקב. אבל פה בארץ, למשל, אחרי האונס הזה, לא עושים כמעט כלום. מה? הורגים את החיילים שלנו. שמעון ולוי נשארו חיים. כי אם אתה תהרוג אותם, אתה עובר על החוק. אז לכן, אין לך פה בארץ היום משוואה דומה. ומי, על מי מדובר ביהודי? אני אומר, קודם כל מדובר על תורת ישראל. תורת ישראל אומרת, פה באלה המשפטים, שהמצב הזה שיהודי, לא כתוב פה על גוי, כי היום אומרים שזה גוי, זה לא... אז גם אפילו על שור, שהוא, לא, שהוא חיה, עזבו רגע גוי, שור נגח, כל הגמרא עוסקת בשור וחמור, יש בזה אפקט רוחני, אבל שור נגח. יש לך פה בתורה, שור שנוגח, מה עושים לו? זאת אומרת, אם הוא עשה את זה חד פעמי, אז זה... אבל אם הוא לא עשה את זה, אם השור נוגח, ויש לו בעלים, והבעלים לא קשר אותו, וידע שהוא נוגח, משאירים את הבעלים. אבל אם השור נגח, ושלא גדמול, זאת אומרת, מוציאים את השור, הורגים את השור, אין מצב שהוא חי וגם לא... זאת אומרת, סבינו שהשור, כאילו, הנה, יש פה בור ושור, מי שמכיר, ביגוף שור איש או את שור ראהו ומת, מכרו את השור החי וחצו את כספו וגם את המת יחצון. הוא נדע כי שור נגח ומתמול שישום אחד שור שנוגח מתמיד, והבעלים לא שילם, לא שמר עליו, הוא שלם ישלם תחת השור המת יהיה לו, כאילו, זאת אומרת, שור תחת השור והמת יהיה לו, כי יגנוב איש שור עושה הוא טווחו או מכרו, חמישה בקר, יש לעשות פי חמש הוא משלם, אם הוא גנב שור וארבעה, אבל, אז עכשיו תראו, אז, איפה שאלתם פה לעניין הזה של הזה? הוא מדבר, זאת אומרת, על חיה כבר יש כבר יחס.
בטח שבגוי. עכשיו הוא אומר, הוא מדבר על מתי זה גויים, שאם כסף תלווה את עמי, זאת אומרת, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תשימו עליו נשך. זאת אומרת, אחד, תדעו, יש מצווה אחת בתורה, או יש כמה, אבל החמורה ביותר, זה המצווה הזאת שעכשיו קראתי. מהי? כתוב, אם כסף תלווה את עמי, מיוחד, מי לוקח על בה? אחד שאין לו, את העני, נכון? עמך לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. עכשיו תראו מה זה אומר. היום הארץ הזאת מלאה נושים. זה מצווה נגד התורה. כל מה שנקרא הוצאה לפועל, זה מבנה ששייך לסיטרה, וחייב להשמיד אותו על שופטיו, על פקידיו, על כל מי שנותן יד. תדעו לכם שאין להם חלק לעולם הבא. לא אלה מההוצאה לפועל, לא הנושה שהפעיל את ההוצאה לפועל, כי הוא עבר על כל כך הרבה מצוות מהתורה שאין עליהם כפרה. רואים שלושה זועקים אל השמיים ולא נענים. זאת אומרת, הוא צועק, חטאתי, פשעתי, אביתי, לא שומעים אותו. הוא יבוא לבית דין, לא שומעים אותו. לקחת ריבית, היית לו נושה. הרי מישהו הסתבך, ביקש ממך הלוואה. בשמיים, עכשיו הוא לא יכול להחזיר לך. וזה לא משנה כרגע מה הסיבה. אתה אסור לך להיות לו כנושה. יותר גרוע מזה. הגמרא אומרת ככה שתבינו. מישהו הלווה לך כסף. זאת אומרת, מישהו הלווה למישהו כסף. ואתה צריך את הכסף הזה, ואתה אומר לו, תשמע, אמרת לי, עברו חודשיים, לא הבאת לי. ואם אתה אסור לך לעבור ליד הבית שלו, שלא יתבייש. אסור לך להרים אליו טלפון. אתה צריך לשלוח שליח, שתבינו מה זה הלכות ריבית. כמה השם חנון ורחום, וכמה הוא לא רוצה לפגוע באנשים. הוא אומר, תשמע, הלוות למישהו 1,000 שקל. הוא אמר לך שהוא יחזיר לך תוך חודשיים. עברו חודשיים והוא לא יחזיר לך. אתה שואל, בנימוס, עברו חודשיים, אתה יכול להחזיר לי? שואל אותו, יכול. נגיד לך, תשמע, אני צריך עוד חודש. תן לו עוד חודש. עכשיו, אתה צריך את הכסף. אם אתה תגיד לו, תשמע, אני צריך את הכסף עכשיו, כי התחייבתי לבת שלי, אתה עובר על עבירה מהתורה. פה, לפי הסעיף הזה. יש כל כך הרבה הלכות בריבית, שאתם, אין לכם, נכנס לזה עכשיו, אז אתם תבינו, אפשר לשאול את זה שעות, ולא להבין כמה זה חמור. זאת אומרת, שלא רק שלא תהיה לו, זאת אומרת, שלא תהיה לו כנושה, שלא, אפילו אם אתה חייב, נגיד, סתם דוגמה, אחד חייב לך איזשהו סכום שהלוות לו, ואין לו להחזיר לך. ואתה עכשיו צריך להגיע לא בגללו, אלא בגלל מישהו אחר שגר בקצה הרחוב. אתה תלך, תעשה עיקוף, לא תעבור לעולם ליד הבית שלו, שלא יש סיכוי שהוא יראה אותך, כי יחשוב שאתה נושה שלו. אתה תעקיף את הבית, תבוא מסביב, או תבוא בלילה שאף אחד לא רואה אותך, ותשים כובע ומסכה ולא יודע מה, העיקר שהוא לא יודע שזה אתה, ותגיע למחוז חפצך, העיקר שהוא לא יראה אותך, שאתה בא ליד הבית שלו. עכשיו, מה עשו לך היום? הוצאה לפועל. מפשיטים אותך בבתי משפט, בתי משפט של הוצאה לפועל. אכזריות שאין כדוגמתה וריביות. זאת אומרת, אם בנק לוקח 5% ריבית על הלוואה או 10%, הם לוקחים 50%. זאת אומרת, הוצאה לפועל יותר מהנושה ויותר מהנשך. אין להם תקומה, תבינו, אין להם תקומה. יצעקו אל השמיים, יבקשו את החנונים, רחמים, אין להם רחמים בשמיים. תבינו כמה אסור להתעסק. אתה רוצה לתת למישהו הלוואה, תמיד תשים לך בסתר לבך, אני נותן לו, לא בטוח שהוא יחזיר לי, כי מי מבקש הלוואה? אחד שיסתבך או אחד אני. הוא לא יחזיר לך. תיקח בחשבון שהכסף הזה יכול להיות אבוד. אתה לא תתעצבן, אתה לא תכעס, אתה לא תהיה לו נושה, אתה לא תעבור ליד הבית שלו, אתה אפילו לא תזכיר לו את זה כשתראה אותו. כי אתה יודע שאין לו. אל תדאג, הבורא יחזיר לך את זה ממקום אחר. כי כל העניין זה לנסותך, הניסיון שלך, איך תתנהג כשהוא לא יחזיר לך. ואתה חייב להבין שאתה בניסיון, ושתדעו שהלוואה
בכוח שלה, במצווה, היא יותר חזקה מן הדבר. זאת אומרת, אם תלווה למישהו 1,000 שקל, או תיתן למישהו 1,000 שקל בצדקה, או תלווה למישהו 1,000 שקל, ההלוואה גוברת על הצדקה. לא חשבתם על זה? ההלוואה, זאת אומרת, היא גוברת על הצדקה. זאת אומרת, שאתה מלווה למישהו, זאת אומרת, במרווח של השכר, מול מה שעשית, דווקא בצד הזה, זאת אומרת, הצדקה יש לה מעלות אחרות, היא מצילה ממוות, היא מצילה מכל מיני צרות ובעיות, אבל מה שבהלוואה היא גם מצילה, אבל זה מישהו שביקש והוא זקוק לה, ואתה, יש לך ניסיון עצום ברגע שהלווית. בגלל שאתה עומד בניסיון, אז באותו רגע, הרווחת יותר משנתת את הצדקה. אם עמדת בניסיון כמובן, ולא ביקשת ולא דרשת ולא זה. זה חף סופי, זה לא פי סופי. אבל זה שווה ערך אולי בגימטריה, אם עשית. הוא אומר כמה, הקדוש ברוך הוא אומר על שוחד, שוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים. זאת אומרת, השוחד הוא כל כך קשה, שגם את השלשים צדיקים, הוא מסלף את הדברים שלהם. תבינו כמה התורה דיברה על השוחד ועל הזה. עכשיו תראו, וכתוב, יש פה, 6 שנים תזרע את עצמך ועשת את בורתה. והשביעית תשמתנה, ונטשתה ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה. כן, תעשה לך עומך, לזיתך. עכשיו תראו. עכשיו הוא ממשיך, אני תפק אגיד לכם, כל אשר אמרתי לכם תשמרו, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. לא ישמע על פיך. אתם יודעים כמה היום פה מדברים על אלוהים אחרים? כשאתה אומר ינואר, פברואר, אתה מדבר על אלוהים אחרים, כי זה אלילים שלהם. אומר לך פה מצווה מהתורה, אתם כל אנשים רצים, 7 באוקטובר. כל מפגר שאומר את זה, עובד עבודה זרם, עובר על מצווה מהתורה, ולך תדע מה הוא הולך להסתבך. שתבינו, כשאתה אומר, או שם, כשאתה סופר את המוות של ה... עם הרשימו שלהם, אתה עובד עבודה זרה, אתה שקור בשם אלוהים אחרים. תבינו כמה הדברים האלה, אנחנו פה דברים שנראים בשגרה, כל כך התרגלנו להם. גם האלה האותיות הלועזיות, שאותיות הכישוף, כשאתם רושמים את זה מעל השם שלכם או מעל תמונה שלכם, אתם עושים לעצמכם נזק שגם אי אפשר לתקן. הכישוף עובד עליך כל רגע ורגע. תשים, קודם כל, אל תשימו תמונות שלכם. לי אין ברירה, אני חייב להיות פה בראש הנחש, ואני כנראה משלם על זה, אבל זה לא משנה. אבל בתפקיד שלי מותר לי. אבל אנשים רגילים, ביוחד נשים, אסור שתראה תמונה שלך, ושיהיה מעליה או מתחתיה או מצדדיה אותיות ולועזיות. אפילו שזה השם שלך או שלך, תדע לך, זה בדיוק מה שהם המציאו את הדבר הזה, ספר הכישוף, ספר הפנים וספר הכישוף. ותעשו לעצמכם טובה, לא לשים את הדגל, לא לשים את הפנים שלכם, לא לשים כיתוביות, מי שיש לו את השמות הזה, כמו שהוא כתב, יוסף ואלה, תחליף, יש לך שם יפה, עוצמתי, כשהוא נכתב באותיות עבריות, זה כוח עצום. תחליפו, אל תתפתו אחרי העבודה זרה, או אחרי האלוהים אחרים, אל תלכו. זה האלוהים האחרים של היום. עכשיו, בכל אשר אמרתי אליכם, תשמרו, כמו שהוא כתב פה. הוא אומר, ואנשי קודש תהיו לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לא תישא שמה שווא, ואל תשט ידך עם רשע להיות עד חמאס. אתם שואלים את החמאס הזה, ולא תענה על רוב לנטות, ואחרי רבים לעטות, ודע לא יתהדר בריבו. זאת אומרת, הרי הוא מדבר פה על דל, הוא מדבר ואכלו אביוני עמך. אתם יודעים שיש הבדל בין, והם תשתשו את זה בכוונה, יש הבדל בין דל,
עני ואביון. זה שלושה סוגים אנשים שהסתבכו. אחד נולד עני, וזה התיקון שלו בעולם. הוא בא לפה בשביל לתקן אותנו, שאנחנו ניתן לעני. אבל יש מעלה יותר גדולה, ובזמן הזה היא עובדת עוד מעט בפורים, הוא אומר מתנות לאביונים. כל הגמרות מסבירים מה זה אביון, זה לא אני וזה לא דל וזה לא נשוך נשק. אביון זה אחד שהיה עשיר ונפלו נכסיו. המצווה לתת לאביון יותר מצדקה לעני ולדל. ולכן בפורים, גם שהוא אומר לך פה, בשנה השישית, כל השדה שלך, לא לעניים, לא כתוב לעניים, לאביונים. כל אלה, אחד כמוני למשל, שהיה, לפני שגנבו לו, הוא נקרא, אני נקרא עכשיו אביון. זאת אומרת, למה אני אביון? כי היית עשיר, הורידו אותך, לקחו לך את כל הרכוש, מי לקח לך? לא משנה, זה לא משנה מי לקח לו. זאת אומרת, הניסיון שלך, הוא בעצם לזכות את השני. זאת אומרת, אתה עובר ניסיון, והוא עובר ניסיון. זאת אומרת, הניסיון של האביון, אומר לו, בשנה השישית, את כל השדות שלך, יש לך עכשיו פרדסי תפוזים, ואבוקדו, ולימונים, אתה נותן לאביונים. אתה מזמין את כל אלה שאין להם, שהיה להם, והיו להם שדות משלהם, ולקחו להם, הנה השדה השנה הזאת שלך, לך תציל את החיים שלך. ככה תורה מצווה אותך, מחייבת אותך. והיום, אם זה לעניים או לזה, לאביונים. שמו בצד האביונים, כי למה? כי לאילומינצים, הם לא רוצים פה עשירים, הם רוצים אביונים, כי רק הם יהיו עשירים. אם אתה לא שייך להם, יעשו אותך אביון. וזה כל אלה שפושטים רגל, או כאלה, זה תוצאה. ועכשיו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אוהב את ה... אביון. אני אוהב את הדל, אני אוהב... עכשיו, כל אחד יש לי אהבה אחרת. זאת אומרת, הדל, אני שומר עליו. אני רוצה לזכות תרכו, פלוני ואלמוני, ולתת, כי הוא מתקן עכשיו תיקון, שהוא היה עשיר, והוא לא... אז הסתבך אז, הסתבך, בא לפה לתקן. והעשיר, אבל העשיר שנהיה אני, הקדוש ברוך הוא לא מסכים עם זה, כי כל אחד שהיה עשיר, תדעו לכם שעשירים, זה לא רק... הרי כשאתה רואה בן אדם עשיר, אז בשביל זה גם הרבה צדיקים, זה רוח אחרת, זה נשמה גבוהה. כי לא סתם היא קיבלה עושר, כי בשביל להזיז עושר, אני אומר לך את זה בניסיון, אתה חייב להיות מאוד חכם ומאוד שקול במעשים שלך. זאת אומרת, כי העושר, צריך להיזהר בו, העושר הוא שמור לרעה לבעליו, ככה כתוב. זאת אומרת, מה זה אומר? שהאושר, למה הוא שמור לרעה לבעליו? כי תדע לך, כמה שאתה יותר עשיר, אתה מחויב במצוות מעשרות, ובוחנים אותך כמה חסדים אתה עושה. כי כשתעלה לשמיים, תגיד, שמע, לא היה לי זמן, הייתי עסוק בעסקים, או לא, מה זאת אומרת, לא היה לך זמן? מיליונים נתתי לך. למה אתה עשית אותם? אני השתמשתי בנשמה הגבוהה שלך, שהורדתי אותך לפה, שאני יודע שאתה איש שתעשה עם זה דברים טובים, בעסקים, אבל בעסקים נתתי לך את הכוח. את זה, זה זכות הבחירה, לתת צדקות, להיות עם יד פתוחה, זה הניסיון שלך בחיים. לכן העושר שמור לאדם לרעת, ויגידו לו, תשמע, היה לך 100 מיליון. מה זה, מה? למה לא יסרת כמו שצריך? למה... לא נתת צדקות במאה מיליון שהיה לך. אתם יודעים, בא אחד ל... אני מכיר את הסיפור הזה אישית, כי אני מכיר אותו אישית, יעלומן שהיה לו, סיפרתי את זה פעם, הוא חצב מחצבות יעלומים. והוא הלך, והוא לקח את המעשר, היה הרבה כסף. הלך, קנה 20 דירות, מקבלן 20 דירות. והולך לרב שטיינמן, ביקש פגישה, אמר, אני רוצה לתת דירות, תמליץ לי למי לתת שהם תלמידים שבאמת זקוקים לדירות, אני עכשיו נותן להם כל אחד דירה. אז הוא בא לרב שטיינמן בשנה הראשונה,
קטן 20 לירות, ברכו אותו, סבבה. בשנה השנייה הוא הכפיל את הרווחים שלו. והוא פתאום ראה שהוא אומר, מה עשיתי? קניתי 20 דירות, עכשיו אני צריך להיות 40 דירות. אז הוא קצת התקמצן, היה לו איזה זיק של מחשבה לא טובה. הוא אמר, מה, זה המון כסף, עכשיו 40 מיליון לעשר? והוא לא יסר את זה, כמו שצריך, נתן רק 30 דירות. זה הרבה, נכון? בא אותו חשבון, שנה לאחר מכן, הוא הפסיד כמעט את כל מה שהיה לו. אתה ניסית את בורא עולם, הוא כותב, בחנון עינה בזאת, נתתי לך 20 דירות, 20 מיליון לאשר, שנה אחרי זה נתתי לך 40 דירות לאשר, תאשר 40 דירות. אם אתה פישלת ועשית 30, כי 10 השניים לא בא לך טוב, נראה לך מה זה כשיהיה לך כסף. עכשיו, הוא מיד התעשת, ניסה לתקן את מה שהוא עשה. עכשיו, מקרה אחד, מקרה שני, בא לרב שטיינמן, אמר לו, תשמע, אני נותן מעשר, מעשר שלי עכשיו זה 100 מיליון. סיפור אמיתי. הוא היה בטוח, 100 מיליון לישיבות, לעולם התורה. היה בטוח שהרב יעריך אותו ויברך אותו יותר. מה אומר לו הרב? היה יותר טוב אם היית מחמש. אני נותן 100 מיליון, זאת אומרת, הרווחת מיליארד. אומר לו, אם הרווחת מיליארד, שנתן לך כזה סכום, יותר טוב אם היית מחמש. לא מביא לי 100 מיליון, 200 מיליון. הוא היה בשוק. זה אמיתי. עכשיו, הוא לא רצה חלילה לפגוע בו. הוא ידע שאם הוא היה מחמש, שנה אחרי זה הוא היה מרוויח 2 מיליארד. השם אומר לך, במעשרות, לא משנה כמה אתה מרוויח, אתה מקבץ נדבות. אספת 100 שקל ביום, תוריד 10 שקלים לעשר לעני אחר או למי שצריך. אין פטור בדבר הזה. מי שרוצה להתעשר או רוצה שתמיד יהיה לו כסף, תלמדו לעשר. תעבירו את המעשרות שלכם. אני אומר לכם, אנחנו למשל מדברים פה על האולפן, אם הייתם מעבירים מעשרות, או אנשים שיעבירו הלאה, שתאספו את המעשרות, ויעבירו לאולפן שיציל אלפים של אנשים, אז אתם מבינים שזה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך פי כמה. הוא אומר לך, אי אפשר לבחון את השם במצוות. מצווה אחת אומר לך, בחנו נינה בזאת, במצוות המעשר. מרשה לכם לבחון אותי. אחרי הדברים האלה, מה השעה כבר? טוב, הגענו ל-4. אז טוב. אז הוא אומר פה, עכשיו הוא אומר פה את כל מה ש... תראו, כל כך הרבה דברים הוא אומר, מה השם דורש ממך? אז הוא אומר לך, תראה, מה אני מבקש ממך? ומה אני נותן לך על זה שאתה תשבור? הנה אני שולח מלך לפניך לשומרך בדרך. להביאך אל המקום אשר הכינותי, הכנתי לכל אחד מבני ישראל אחלה מקום. ישמר מפניו ושמע בקולו ואל תמר בו, כי לא יישא לפשעיכם, כי שמי בקרבו, אם יבוא לכם צדיק או מישהו שישכנע אתכם להציל, כמו שעכשיו חיים עושה. תקשיבו טוב מה הוא אומר פה, יבוא וישכנע אתכם. אנחנו, כל המטרה שלי להציל אנשים. מי שיודע יודע, מי שלא יודע שידע בעתיד. יש הרבה מקטרגים בדרך, הרבה מנסים לעצור את צינורות השפע, במיוחד השופטים הארורים האלה, וכל הממסד שאני תקול בו, וגם אנשים מבית, וגם אנשים שמקשיבים לשיעורים ולא תורמים, עולים להר ציון, אני ביקשתי עם אנשים, תתרמו, לא, כמה יחידים תרמו, וכל השאר לא ספרו אותך. בקיצור, וזה כואב מאוד שיש כאלה אנשים, אני רואה אותם, רואה אותם לידי, מסתכלים, אף אחד לא תוציא 1,000 שקל, לא תוציא מעשר כל השנה. למי אתה נותן את המעשר שלך? אם אתה לא נותן מעשר בכלל,
השם ירחם עליך 100 פעמים. אבל אם אתה נותן, למה אתה לא נותן למישהו שמציל לך את החיים? הוא רוצה להציל לעוד אנשים את החיים. אז הוא אומר לכם, תראה, אני שולח לכם שליחים. הוא אומר לכם ככה, תראו. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשומריך בדרך להביאך אל המקום אשר הכינותי. ישמר מפניו. אתם יודעים מה זה מלאך? זה אחד שעושה מלאכה. בעל המלאכה נקרא מלאך. אם אני עכשיו עושה שליחות, חיים עיקר עושה שליחות של החלבן הקדוש, שנשלח על ידי בורא עולם. והוא אמר לי להגיד לכל מי שרוצה או לא רוצה לשמוע, שאתה לא מאמין, להגיד חיים כהן החלבן שלח אותי. ואני אומר את זה, ואני יכול להישבע שזאת השליחות שלי. וזה שאנשים לא רוצים לשמוע, ותראו מה הוא אומר לכם, אם אתם לא שומעים לאותו מלאך, ואם אתם מתקמצנים, במקום להביא מעשר, שאתם יודעים שרוצים לפתוח אולפן שעולה מאות אלפי שקלים, זאת אומרת, אתם מביאים לו 50 שקל או 10 שקלים, ויש לכם, אתם בבעיה. ואני אסביר לכם למה. זה לא בגלל שזה חיים, תתנו למישהו אחר, אבל במקרה הזה זה... כתוב ככה, ישמר מפניו ושמע בקולו. תקשיבו טוב. אל תמר בו, כי לא יישא לפשעכם, כי שמי בקרבו. מי שהיה איתי כל השנים האלה בהר ציון, אנחנו מבקשים דבר אחד, גאולה. אני לא מבקש כלום לעצמי, אני לא, כל מה שביקשתי גם ממכם זה לעצמכם. והשם מזהיר אתכם, אומר לכם, תראו, אם אתה נתקלת או נתקלת במישהו כזה, שהוא עושה מלאכה, אם שמוע תשמע בקולו, ועשית כל אשר אדבר, ועייבתי את אויביך, וצרתי את צורריך, כל המצרים והמצרים שיש לך בפרטי, אני הולך להציל אותך. תדעו לכם, שכל אחד ואחת שנתנו, מה שנתנו, אין הרבה כאלה שתדעו, זאת אומרת, אתם עונים לקריטריונים פה. הוא אומר, אני אצור את צורריך, כל אלה שעושים לך בעיות, אני מבטא לך אותם. כי ילך מלאכי לפניך ויביאך אל האמורי. אמורי, אתם יודעים זה? זה דברים האמורים. והחיתי זה הדברים שאתה מפחד מהם. זה החוטים גם. והפריזי, זה, אתם יודעים מה זה פה? זה מה שמפוזר. והכנעני זה הקנייה שלך. והחיבי זה החוויה שלך. והיבוסי זה התשובה של, התבוסה שלך. והכחדתיו, כל אלה זה פעולות רגש. תבוסה, חוויה, קנייה, כל זה רגש. לא תשתחווה לאלוהים, הם עובדים את הכסף, אתה לא תעבוד את הכסף. לא תעבדם ולא תעשה כמעשיהם, כי ארס תערסם ושבר תשבר מצבותיהם. ועבדתם את השם אלוהיכם, וברך את לוחמך ואת ממך, ואסירותי מחלה מקרבך. כל המחלות שיש, ואני עושה, לא הרופאים יתקנו לך, ולא שום דבר. לך בדרך הזאת. לך עם מלאך השם, בעל המלאכה. ואיתו תלך, ולא תסכל ימין ושמאל. ואז הוא אומר לך, לא תהיה משקלה ועקרה בארצך, ואת מספר ימיך המלא, ואת אמתי, את הפחד שלי, אני אשלח לפניך, ועמותתי את כל העם אשר תבוא בהם, את כל העזתים, אני הולך משמיד לך, את כל החוטים, אני הופך אותם לפחות מחוט, הבטחה אלוקית, כל מה שאתה צריך לעשות, מה השם אלוקיך דורש ממך. לך עם המלאכים שלי, לך עם אלה שאני שולח אליך לעזור לך, תעזור להם ותראה מה אני הולך לתת לך. ונתתי את כל אויביך אליך, תראה כמה ברכות, נתתי את כל אויביך אליך עורף, ושלחתי את הצירה לפניך, וגרשה את החיבי, את הכנעני, ואת כל אלה שיש לך את החוטים, ואת כל אלה, לא אגרשנו מחניך בשנה אחת, תדעו, זה לא יקרה ביום. זה... אומר לך, תראה לך, לא אגרשנו מחניך בשנה אחת, פנטיארת שממה, כי אם אני אסלק את כולם, אז
החיות ירבו ובסוף יטרפו אותך. חיית השדה זה ישמעאלים. מעט מעט אגרשנו מפניך, הוא מדבר על ישמעאלים פה. עד אשר תפרה ונחלת את הארץ ושתי את גבולך מים סוף, זאת מאלת, עד ים פלישתים וממדבר עד הנער, כי אתן בידיכם את יושבי הארץ וגירשתם ומפניך לא תכרות להם ולאלוהם ברית, לא ישבו בארצך, תקשיבו טוב, כל העבודות זרות שיש בארץ, שהכניסו פה את כל סוגי אומות העולם, אריתראים, פיליפינים, הביאו עודים, לא משנה כל אלה שהם גויים. אומר, זאת אומרת, ואז הוא אומר להם ככה, לא תיחות להם, לא ישבו בארצך, פן יחתיאו אותך לי, כי תעבוד את אלוהם, כי יהיה לך למוקש. ואל משה אמר, הלא אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי אדוני, ואת כל המשפטים, ויען כל העם, כל אחד. ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. ויכתוב משה, זאת אומרת, הם אומרים, כל מה שהוא אמר, התחייבנו לעשות, ואנחנו לא עושים היום. ואנחנו חייבים לעשות. כי תראה מה הוא מבטיח לך, כל אלה הוא מעיף. אז הוא אומר לך ככה, ויכתוב משה את כל הדבר השם וישכם בבוקר, למצוות צריכים להשכים בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, ו-12 מצבה ל-12 שבטי ישראל, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים לאדוני פרים. ויקח משה חצי אדם וישם בעגנות וחצי אדם זרק על המזבח. אז הנה, זה הספר של הברית שעושים השם, ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, כל מה שעכשיו קראנו, ויאמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. זאת אומרת, אנחנו קודם כל נעשה, אחר כך נברר אם זה היה כדאי. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם, על כל הדברים האלה, ועל משה ואהרון, נדב והוא ושמעון, ויראו את אלוהי ישראל תחת רגליו, כמו שעשה עכשיו, פה הם חזו את השם, ופה הם הסתפחו. ויחזו את אלוהים, ויאכלו וישתו, מפה משל זה הם נרגו, האדם נדב ואביהו. אז הוא אומר, עלה אליי הערה, ואין שם אתנה לי את לוחות האבן והתורה, המצוות אשר כתבתי לאורותם. והיה כמשה ויהושע משרתו, והיה אל משה אל הר אלוהים. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב אליכם, והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש אליהם. ויעל משה אל ההר, ויחס ענן את ההר, וישכון כבוד השם על ההר סיני, ויחסהו ענן ששת ימים, ויקרא אל משה במשביעים מתוך ענן מראה כבוד אדוני כאש אוכלת. תזכרו, השם הוא אש אוכלה. בראש ההר לעיני בני ישראל, ויבוא משה בתוך הענן, ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. זה, עכשיו קראנו בעצם את כל העניין. אני אקרא רגע מה שהוא כתב. לא, לא, זה לא, אני אומר ליוסי, זה לא מה שקרה. מה שקורה בדרך כלל באובדן האמונה זה אכלת משהו שטמטם את הנפש, בלי שאתה מודע. יכול להיות שאכלת במקום שעם חותמת של בדץ, ושמזויפת או שזייפו את הבשר שם, כשבן אדם נמצא ברמה רוחנית והוא יורד ממנה, אחד הדברים הראשונים שצריכים לבדוק זה איפה הוא פגם באוכל. זאת אומרת, אם אכלת נגיד אוכל של שנת שביעית והסתמכת על רבנות, כי בפירות שביעית יש כוח עצום לטובה ול... זאת אומרת, אוצר בדין, אם הוא לא בדין מפוקפק, יכולת לאכול. אבל אם הזנחת את זה והלכת ולקחת רבנות, שכל מה שהם כותבים שם על הפירות שמיטה, אז אתה... זה מטמטם את הנפש.
יוחד בשר, בשר דבר שהכי מטמטם את הנפש, ולפעמים זאת יורדת הרוחניות דווקא מדבר כזה פשוט. דבר שני, נושא של המקווה. המקווה היום יומי לגבר, או לפחות פעמיים שלוש, בשבוע, הוא בעצם שומר על הצד הרוחני שלך. במיוחד אם יש לך נפילה, אז הייתי מציע לך להיכנס למקווה כל יום, כי אתה לא תבין מה עושה המקווה. כי גם אם אכלת בשר פיגול וגם אם אכלת בשר של חיה לא כשרה, בלי שאתה מודע לזה, אז מה שקורה, כשאתה נכנס למקווה, נגיד מה שנדבק בך, אם אתה עושה את זה כל יום, כשאתה נכנס למים ומברך, כל מה שנדבק בך, אף ממך. הוא לא יכול לחזור לך לגוף. שאתה יורד שבע פעמים. אז זאת אומרת, המקווה עוזר. אבל זו שיחה פרטית, אני תרצה לשוחח על זה בצורה אישית, ואני אשמח לעזור לך. כי אם הייתה לך רוחניות, או שאתה מציין פה, הילאה, אז פשוט יש פגם שצריך לתקן אותו, אפשר לעזור לך. בעזרת השם. טוב, פה אנחנו נחתום את זה, את הפרשה הזאת, יש הרבה מה לדבר. אנחנו נחלה והמה לא יכלו. זאת אומרת, התורה מגינה ומצילה. ברגע שעשינו שיעור לילי שישי, ודיברנו מה שדיברנו, כאילו עכשיו בלילה הזה, שנה שלמדת בלילה אחד. תבינו מה הכוח של ליל שיש. וראש חודש, ולא סתם חודש, אדר, מרבים בשמחה. תזכרו שכתוב, מרבים בשמחה, מה היה בחודש בת, מה היה בטבת, לא הייתה שמחה? שמחה יש בתשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר. מה קורה באדר? מרבים בשמחה. זאת אומרת, שמחה אתה חייב להיות כל הזמן. באדר, תרבה כל דבר שתעשה, תשמח. תקנה אפילו מחר כוס מיץ בקיוסק, וואלה, תשמח עליו. אכלת עכשיו מחר, שבת, תעשה לך ארוחה, לא יודע, משהו שאתה אוהב, לך תקנה, יעלה לך מה שאתה באמת אוהב, לך תקנה, שים על השולחן, שמח בו, כי זה התיקון. תעשה את הכל, מה שאתה עושה בדרך כלל, כפול. זאת אומרת, תכפיל את השמחה שלך. השמחה אתה כל השנה צריך להיות. תכפיל. תרבה. מאחל לכם, שהשם ייתן לכם, כי אין ברכה יותר גדולה. השם ייתן לכל האנשים שבאים, ועלו להר ציון, לכל אלה שתורמים, שייתן לכולכם, בעזרת השם, פי אלף ממה שתרמתם, פי אלף שמחה ממה שהייתה לכם עד היום, שהקדוש ברוך הוא יברך את כל עמו ישראל בשלום, בשמחה ובהצלחה. תבורכו כולכם בכל, אני אומר גם לכל האנשים שעוזרים, כל האנשים שבאים, כל האנשים שנותנים, מסיעים, הולכים, כל אלה הברכה אצלכם. וההפך מאלה שבאים ולא נותנים ולא עושים. ויש כאלה, לצערי הגדול. השם ייתן לכולם ברכה והצלחה וישועה ושמחה. בכל אשר תעשו, תצליחו. לילה טוב, חודש טוב ומבורך, ושבת שלום. תשמרו על השבת הזאת. כי היא תשמור עליכם, במיוחד שיש בה שני ספרי תורה, ויש בה כוח עצום בשבת הזאת. לילה טוב לכולם, ונשתמע.